בוקר טוב, היום יום רביעי, 3 בדצמבר 2025, י"ג כסלו, תשפ"ו. צוות דור כיפור 73 מתארח בבית נוגי ומנחם עפרוני בבית שערים. המרואיין הוא מנחם, המוכר יותר כעפרוני, שהיה בחטיבה 901, סליחה, במלחמת יום כיפור. עכשיו מנחם, עפרוני, ספר קודם על השורשים שלך, על בית אבא ואמא, איך הם הגיעו לבית שערים, ואחר כך תמשיך לפי הסדר. בוקר טוב, אני מברך על המעשה שאתם עושים בתיעוד ההיסטוריה, חשוב. אני בן של זלמן ופנינה עפרוני. אבי נולד ב-1911 בקפרשט בסרביה, מולדובה, אמי בסימיאטיץ' ב-1915. הם שניהם עלו באותה אונייה ב-1931. אמי, משפחתה, הייתה נערה לרעננה, הכפר קטן ליד תל אביב, ואבי ישירות לקיבוץ תל יוסף לאחיו. פנינה עפרוני עלתה מפולין ב-1911 כנערה עם משפחתה אחרי הפוגרומים אצלם בעיירה, התיישבו ברעננה. אבי עלה באותה שנה, באותה אונייה, בלי שהכירו אחד את השני, ממולדובה. היה בחור הוא יליד 1911, היה בן 20, הגיע בתור חלוץ כשאחיו היה כבר בתל יוסף, ולפני זה ממקימי תל יוסף, וישר מהאונייה חבר לאחיו לתל יוסף, עבד בסלילת כבישים, היה נוטר, במלחמת העולם ביום שהמוסדות המיישבים, ההנהגה, קראה לאנשי היישוב היהודי להתנדב לבריגדה היהודית. ההתנדבות הייתה דלה מאוד, בן-גוריון הבטיח, או בן צבי הבטיחו חטיבה, ובהתכנסות דחופה הוחלט שדואגים לפרנסה לכל בני משפחות המתנדבים כדי שיתנדבו. ואז אנשי סולל בונה, ובטח מקומות עבודה אחרים, הבינו שהמשיכו לקבל מסורת גם כשיהיו במצרים. זה נראה בעצם טיול שנתי. אז התנדבות עלתה, וכך הוקמה הבריגדה היהודית. ואבי, מכיוון שהיה מראשוני המתנדבים, עזב לפני שהובטחה המשכורת, לא קיבל. אז במשך כל המלחמה, כל חברותיה של אמי קיבלו את הרנטה מסולל בונה, ואמי הייתה צריכה לפרנס עם משכורת דלה של חייל בצבא הבריטי. וזה לא נשכח לאבי עד שהוא שכח את שמו. איפה הם גרו באותו זמן? הם גרו בירושלים. בסוף, אבי הגיע עם הבריגדה לאיטליה, ושם הם עסקו בעצם בהצלה באיטליה, בבלגיה, של שארית הפליטה. לקראת שחרור הצבא הבריטי נתן מקצוע, כמו האמריקאים, לא שחררו חיילים בבת אחת, כדי לדאוג שיהיה פרנסה, וכל העולם התמלא בעצם בצעירים משוחררים. אבי אמר שהוא רוצה להיות עיקר, נשלח להשתלמות להולנד. הוא היה 4 חודשים, גר במתבן בהולנד ולמד חקלאות. הוא לא למד כלום, אבל הוא עבד קשה והפסיק לעשן. זאת אומרת, בצבא הבריטי הוא עישן, כי היה סיגריות בחינם. אצל ההולנדי, ביום שהוא הגיע, אמר לו, אתה ישן בחוץ אם אתה מעשן במתבן. ואז הוא הפסיק לעשן. חזר לארץ, והם הגיעו לבית שערים. בעצם, לדעתי, אף פעם לא שאלתי את השאלה, כי אמא שלי היה לה פה בני עיר. היא הייתה מסימיאטיץ' והיו פה כמה גבירים. נתק ומרמור וקולדרון יבלון, נתק, מרמור וקולדרון, נדמה לי, היו מבני עיר, ובני עיר זה היה דרגה יותר גבוהה מקרוב משפחה, והם התיישבו פה, לא שזה עזר להם. את המשק קנו מפייגין, שעבר לתל עדשים, ובעצם זה משק שכן למשק שאני קניתי אחר כך מבירמן. ילדות בבית שערים, גדלנו במצוקה, קבוע, לא נוראית. היה מה לאכול, היה מה ללבוש, הרבה טלאים. עבדנו במשק, הרבה, ולא היה חקלאים מהדגולים, אבל הייתה פרנסה בשלב מסוים.
ביוזמתה של אמי הוא בעצם סגר את המשק ועבר להיות עובד ציבור ועסק בקבלת תוצרת במושב. גן ילדים נהדר בבית שערים, בית ספר פחות נהדר בנהלל, עם רגשי ניכור קשים מאוד. באיזה שלב עברתם לנהלל? בכיתה ב', א' גנית, כשבגן עוד יהודית הייתה הגננת, בכיתה א' הדבורה הייתה המורה, היינו בעצם הקבוצה הראשונה שעברה מגן תות, מהצריף לבית ספר. באותה שנה, כנראה שזה היה בשנת 61, בית ספר בית שערים נסגר ועבר לנהלל, ואנחנו עברנו מי זה היו החברים שלך לכיתה? בכיתה היה צביקה בירמן, זיכרונו לברכה, שכן שלי, רמי ברקוביץ' שהגיע איפשהו, כשהיינו בגן מכפר ברוך, דורי קרני, שגר בית מולי, זה מבני הכיתה, ותמי בצר. בקבוצה הייתה שרה לויטיליס, מדי לפיד, מירי קמיר, ושלמה ציפורי חברי שנפל ביום כיפור, ואיתו גם עשיתי את מסיבת הגיוס. גייסנו ממש באותו שבוע ועשינו את מסיבת הגיוס ביחד בבית הנוער. לימים מועדון ותיקים. בבית ספר תיכון התחלתי ללמוד בנהלל, כי זה היה מובן, לא הייתי מהתלמידים המבריקים. עכשיו, אחרי שליש אחד הבנתי שחקלאות אני יודע מהבית, מה שלימדו שם, ואני צריך ללמוד מסגרות כמושבניק, צריך לדעת לבנות את הסככות לבד. אז פשוט קמתי ועברתי לעפולה בלי שהוריי ידעו אפילו. בבית ספר בעפולה שמחו מאוד לקבל מושבניקים, כי אנחנו היחידים ששילמנו שכר לימוד. העפולאים לא שילמו ואנחנו שילמנו. ביליתי שם כשנתיים. יום העצמאות, הייתי בכיתה י', אני לא זוכר את השנה, מוישה ציפורי, רכז הנוער של התרבות, הנוער או ספורט של המועצה האזורית, ארגן את חגיגות העצמאות בשמרון, עשו אמפיתיאטרון גדול, והיה פסטיבל, הרגשתי שכל החיים זה יום העצמאות, החשיבות של יום העצמאות, ותמיד הרגשתי שזה החג הכי חשוב, והוא ביקש ממני עזרה ונרתמתי, עזבתי בית ספר ל3 שבועות, ועם הטרקטור שלי אספתי מיכלים מיפת, ופה בעצם עשיתי את הלוגיסטיקה בתור ילד בכיתה י' בשמרון, היה חג מאוד מוצלח, אותו חג שמשה דיין הגיע עם מסוק, ופינה את אלקנה שנפל מהסוס, שאחר כך היה שלי, לבית חולים. נגמר יום העצמאות, חזרתי לבית ספר, אף אחד לא שאל אותי איפה הייתי בכלל, 3 שבועות, ישבתי בכיתה, אמרתי, איזה בית ספר זה? בכלל לא אכפת להם שלא הייתי פה 3 שבועות. חזרתי הביתה, אמרתי, מספיק, יש דברים יותר חשובים, ולקחתי את הסוס שלי ועברתי לגבעת יואב. לגבעת יואב. אבל מה לקחת? סוס, היה לי סוס, ועברנו לגבעת יואב, עברנו, סוסי ואני, ליישב את הקר, זה היה אחרי 6 הימים, היה התיישבות בגולן. אני בילדות, ההתיישבות באלמגור מאוד הרשימה אותי. זאת אומרת, היה טבוע פי עמוק בכיתה ג' או ד' התחפשתי לקרן קיימת, לקופת קרן קיימת עם הכרזה של אלמגור. בחתונה של רותי וחבשוש נסעתי בחיל ורעדה, הייתה הסעה מבית שערים, יעל וחבשוש, סליחה, יעל וחבשוש, כן. היה הסעה ומיריק הייתה בת כיתה שלי וביקשתי רשות והתרגשתי, אחד הריגושים הכי גדולים בחיים להיות באלמגור. והיה את האסון באלמגור, שאבי רייך ואבינועם לוינשטיין נהרגו, אני זוכר את השמות, אני זוכר את האירוע. אני הייתי הולך ללמוד ככפרי, לראות אותו מפסל את הפסל, והם כן דומים, הם לא דומים. הפסל שאחר כך הוקם שם באלמגור, ועד היום עומד לזכר ההתנגשות בחייהם. וזה שרט אותי. אני חושב שההתיישבות באלמגור ממש שרטה אותי, והיה לי ברור שאני הולך להיות מושבניק בהתיישבות הצעירה בהמשך חיי. הוקם איפשהו, כשהייתי בגבעת יואב, התחילו להתארגן על הגרעין נחל פרן, להקמת פרן. הייתי בפגישה 1 או 2, ואז אמרתי שאני קודם אלך לסיירת מטכ"ל, וכשאני אשתחרר, אז היה בעמק היחידה, ואפילו לא אמרו את זה בקול, אמרו את זה בשקט, היחידה, והלכתי למבדקים, וירון בנימיני סידר לי
ובעצם קיבלו אותי ואני הייתי מסודר, הייתי ילד בן 17 עם סידור עבודה ליחידה. ב-23 לפברואר 71, יום הולדת שלי, אני והחברה שלי יוכי אילן מיוקנעם, הלכנו לסרט בטבעון, מה שעשינו, יום שישי היה סרט בבית שערים, ומוצאי שבת היינו עשינו סרט ביובל אור. עצר לי טרמפ שי בירמן והוריו, הם נסעו לסרט גם בטבעון עם הפיאט 600 הכחולה. ונכנסנו והצטופפנו כולנו בפיאט 600 ובעלייה לרמת ישי, שי שכנראה לא היה נהג מבריק, נכנס מתחת לסמיטרלר של מוטי וולף ונהרג פה בעלייה לרמת ישי. שי היה נהג נהרג במקום, אברהם ישב לידו, הוא היה איש יותר גדול, נפצע קשה מאוד, היה בלי הכרה נדמה לי חצי שנה, הוא היה שבר כלי, ציפורה ישבה בצד שמאל בפנים כדי לאפשר לנו להיכנס, נפצע קשה מאוד, ואני ישבתי באמצע ויוכי ישבה מימיני. הכל זה בפיאט 600, היא היחידה שלא איבדה את ההכרה בתאונה, היא הצליחה להוציא אותי מהחלון הקטן של הפיאט 600, חבול ראש, פוניתי לבית חולים, הייתי בלי הכרה לפחות שלם, התעוררתי ביום למחרת, ב-8 בבוקר כשאני שומע בחדשות, ממש התעוררתי ושמעתי בחדשות שהייתה תאונה ברמת ישי, ושי בירמן נהרג, ואברהם בירמן וציפורה פצועים קשה, ומנחם פרוני, אז אמרו בחדשות הכל, כנראה שלא היה הרבה תאונות. ואז הבנתי שאני פצוע קשה וזה. בעקבות זה, דחו לי את הגיוס בשנתיים. היה לי ביקורת במשקת גיוס, ואמרו, פגוע ראש, שנתיים דחייה. עכשיו, היה לי אח שהיה חולה לב ולא גייסו אותו בכלל. לא הסתדר לי הרעיון הזה של לא מתגייסים, ובטח של למרוח עוד שנתיים עד הגיוס הבא. די מהר אחרי זה היה כנס גרעין, הכרזת גרעין של פארן, ביולי 71. ואני נסעתי, ביקרתי את החבר'ה, והיה שם יוסי יפה, היה הכרזה על היישוב, גבעת אשת, ואמרתי יוסי, מה עושים? אמר לי, תשאיר לי, היה בשבת, ביום שלישי הוא התקשר, אמר, מחר אתה מתייצב בלשכת גיוס, מתגייסים. אבל תבוא עם ההורים, הייתי בן 17 ו4 חודשים. באתי עם אמא שלי, נסענו באוטובוס לחיפה, התגייסתי, ובמחנה 80 הלכתי לכפממים. לא רצו לגייס אותי, אלא ברור שאני לא הייתי מסוגל ללכת 10 מטר, הייתי בשיקום. ופתאום החבר'ה באים וקוראים לי, בוא, אתה בכפקופים, ברשימה של הכפקופים, של הכושר קרבי, דודו מגל, היום חישטיל. הלכתי, לכפקופים. עכשיו הייתי רץ 10 מטר ונופל, רץ 10 מטר ונופל, אבל היינו גרעין במחנה 80 ביחד, אז החבר'ה סחבו אותי, ממש זה, תכלס 4.5 חודשים טירונות נחל, זה היה נחשבה טירונות קשה, גמרתי מגיסט וחניך מצטיין, קיבלתי תר"ש. בן, אני לא זוכר איך קראו לו, מפקד הנחל האגדי, העניק לי את הדרגות, מה זה התנפחתי, כמו בלון. הייתי תר"ש, עפרוני מנחם, משם הלכנו לסרט, היינו גרעין של בני מושבים, לא הסכמנו ללכת להחזות, כי זה בזבוז זמן, יום גן, יום דגן, לא, זה, הלכנו לסרט פארן. וגם יוסי יפה ניתב את זה בעצם במוסדות, אז לתנועות היה מה להגיד. ישבנו חצי שנה בסרט פארן, זה סרט הערבה. התקופה מעניינת, הרבה מאוד מערבים, בקעת הירח, השחורת, ומשם גדוד 50. גדוד 50 הייתי בפלוגה א', ב', עם חיליק, אגדה. שאפתי קדימה, כשהוא היה עושה לי שיחות מוטיבציה, והוא הוסיף על זה והיה שולח אותי בימי שישי לשוחח עם אמנון ליפקין, שהיה מג"ד שני. אמנון היה, עד היום אני אחד האנשים שאני הכי מעריץ, ואמנון היה עושה לי שיחות, שואל מה קורה פה, מה קורה, נו, ומה צריך לעשות, ועל כל ביקורת שאני אומר, טוב, צריך ללכת לקורס קצינים, ובשלב מסוים היינו באימון חורף ברמת הגולן, ואיבדתי את הראייה בעין אחת. פינו אותי לתל השומר, ביקורת, הרחבת אישונים.
משהו כנראה שטויות, אבל זה, ואמנון בשיחה, כשאמנון בא לאסוף אותי, אמנון תפס ואמר לי, גם אם תאבד את הראייה, תדע שזה למען עם ישראל. גמרנו את האימון חורף, ירדנו לתעלת סואץ, זה היה תכף אחרי התשה. ישבנו, ביום כיפור 72, ישבנו בתעלת סואץ. לא אשכח שהיה אסור לבשל במוצב, הוצאנו את הגזייה מחוץ לשער של המוצב, עשינו צ'יפס ואכלנו צ'יפס ביום כיפור, חוץ מ2-3 דתיים שהיו איתנו, מחוץ למוצב ביום כיפור. אתה זוכר איזה מוצב זה היה? זה היה, השמות התבררו לי, זה היה בקצה הצפוני של אגם המר הקטן, מול הבית של אבא אבן. יש לי את הסרט שאני מוקרן שם, בשיר שבחי מעוז, אני מופיע מלא. להקת פיקוד האור מופיע לנו למוצב, והקליטו את השיר, יום שלם שיגעו אותנו, תעמדו שם, ואני הייתי פוטוגני, יש לי כמה קלוזאפים יפים מאוד שם, ואיך שהם גמרו לשיר בפעם האחרונה, כבר היה אחרי הצהריים, כבר היינו מותשים, הם תפסו את הציוד, עלו על ה-D400 וברחו, זה השיר היחידי ששמענו כל היום, לא שמענו יותר מזה אף שיר, ומאז כל יום זיכרון אני מופיע בזה, מזה 50 שנה, אני כל יום זיכרון מופיע בטלוויזיה, עוד כשהיה בשחור לבן, אמא שלי הייתה מתקשרת, אני אומרת, ראו אותך. וגם עכשיו אני כל פעם מקבל טלפון, היית אתמול. אז הייתי פעם שחקן טלוויזיה, ואברהם גלבוע, ברום, בפניארסקי, מכפר אופין מופיע איתי שם, ובומה מחיפה, שהיה בנו של הרב הראשי של חיפה, היה איתנו שם, היו חבר'ה טובים. איך שחזרנו משם היה מבצע גלגלת בלבנון, שאמנון, אני, לקח אותי וסטיב, היה איתנו עוד חייל בפלוגה, דרום אפריקאי ענק, בן 24, והוא רצה שנשאר לקור קצינים, ובתור בעצם מלכודת דבש, נתן לנו את הזכות להשתתף בגלגלת, הלכנו לפי דעתי 50 קילומטר באותו לילה, למצוא תוואי למלחמת שלום הגליל העתידית. היינו רק קצינים, ואנחנו 2 חיילים, וקצין שריון וקצין הנדסה, נכנסנו פנימה, הגענו כמעט לקצה, הרבי זקן. סיפור על המדי, עכשיו אני הייתי אחרון בכוח, ולפני היה קצין שריון, ופתאום מגיע הרבי זקן, אהלן. והקצין שריון אומר לו, אהלן, אני ממשיך ללכת. תפסתי אותו, עצרתי את הכוח, מה עושים? בן אדם זקן, להרוג אותו, לשחרר אותו, שם בסוף קשרנו אותו לעץ, עטפנו אותו בקצת סמרטוטים שלא יהיה לו קר, אמרנו עד שאנחנו נחזור, יחפשו אותו וימצאו אותו, אנחנו זה וזה, כנראה שזה עבר בשלום. לימים, לפני 3 שנים פגשתי את סטיב, מאז לא ראיתי אותו, הוא ירד מהר, זאת אומרת הוא היה בעצם מחלניק, והריח אותי בסידני. אנחנו בקשר טוב עכשיו. והוא נתן לי תמונות משם, השיחה הראשונה שלנו נהייתה, הוא ראה בפייסבוק שאני באוסטרליה, הוא אומר לי, אתה עוד מעשן? אמרתי לו, לא, למה? הוא אומר, יש לי תמונה שלך מעשן, כשיצאנו מלבנון. רויאל, שנתי. גמרנו גדוד 50, בפרן כבר הקימו את היישוב, והיה גרעין, לפנינו גרעין עידן, שהוא קצת צלה. היישוב לא התקדם כמו שציפו, גם בעיות כלכליות, גם בעיות ארגוניות. התנועה ישבה על זה חזק מאוד, אלא חשוב להצליח אחרי עניה וחצבה, שגם המושב השלישי יהיה מוצלח. יוסי יפה ויאנקל נאמן ביקרו אותנו הרבה מאוד בגדוד 50 כשהיה אפשר. באימון חורף ההוא ברמת הגולן, עמדנו זעורה. שטח בנוי, היה לי ממקף צעיר מבית השיטה, שהכרתי אותו בתור ילד, והוא לא כל כך השתלט על הכוח. ובשלב מסוים אמרתי לו, דני, תעשה ככה וככה, ולא שמתי לב שמעליי עומד אמנון ליפקין. ואז צעקה, צורש, איך קוראים לך? פרוני, אתה מפקד, יורים עליך מהבית ההוא. זה היה קצב, זה היה מלל, באותו רגע פיקדתי על המחלקה, וניצחנו,
והגענו למעל, ויוסי יפה בא ואומר לי, אתה לא יודע מה עשית. ומה עשיתי? אומר, אתה הולך לקרוא קצינים, אתה לא מגיע לפרן. אמנון החליט. צחקתי. יום האחרון של גדוד 50, יש טקס גדול וחלוקת חניכים מצטיינים וכל הזה, מתלבטים, ואתה יושב על הביצים, אמנון קורא לי שיחה ואומר לי, עכשיו כשאמנון קורא לי שיחה, יוסי יפה יושב על המדרגות בבית סחור בחוץ, ועושה לי עם האצבע, אתה לא הולך לפרן, לא הולך לקרוא קצינים, כי פרן תהרס, אנחנו צריכים אותך ואת יונש בפרן. יונש חבר טוב שלי עד היום, אנחנו חייבים אתכם בפרן, כי אחרת העסק לא יתקדם. אני נכנס לאמנון, ואמנון פעם ציונות, הוא ידע לעשות את זה, והוא עשה את זה נהדר. ואז הוא אומר לי בסוף, תשמע עפרוני, אתה צריך להחליט עכשיו, אם אתה אומר לי כן, אתה מקבל חניך מצטיין, שבוע הבא אתה בקורס קצינים, ואני מתחייב בפניך שאתה חוזר בתור קצין לגדוד. עכשיו, קצין לגדוד 50, זה היה מעבר אפילו להגיע לסיירת. הקצינים בגדוד היו השמנת של השמנת, של גדוד 50. ואם לא, אמרתי לו, ואם לא, סטיב מקבל, ואתה לא מקבל כלום. אז אמרתי לו שסטיב יקבל, מגיע לו יותר מה שלי. סטיב הגיע לו, הוא היה אגדה, באמת הגיע לו יותר, החניך מצטיין, הוא היה יותר מצטיין ממני, ואנחנו ירדנו לפרן. ועם הרבה נקיפות מצפון, ובעצם סחבתי את זה שנים, מה היה נכון לעשות? לאומית. והגענו לפרן, ועבדנו קשה, והיה קרה, ולא היה פרנסה, ובנחל הגיבורים היו צנחנים, והכושר הפחות קרבי היו תותחנים. והיינו קבוצה די יפה של חבר'ה מתותחנים. עכשיו, ערב 73, היו הרבה כוננויות, לא יודע, הם מדברים על זה שבעצם את 73 לא גייסו אותנו כי זה עלה למשק יותר מדי. עכשיו, איך ידענו שיש כוננות? הייתה מגיעה מונית מרצדס, ארוכה כזאת, לא היו שולחים צבעי 8 והטלפון לא היה, או שהיה ולא היה, אי אפשר לתמוך, פשוט הייתה מגיעה מונית, אז היינו עובדים בגן ירק ורואים מונית, היינו אומרים תותחנים הביתה. וידענו שבאו לקחת את תותחנים, וזה חזר לעצמו כמה פעמים. המונית הייתה נכנסת, היינו רואים את הכביש כניסה, ידענו, יש כוננות. וזה בדיוק מה שקרה. ביום כיפור גם, לקחו אותם יום לפני, את התותחנים. אבל אמרנו, בסדר, זה לא פעם ראשונה, לא פעם אחרונה. ביום של יום כיפור, אני אתאיסט מוחלט, תמיד הייתי, ואני אחזור רגע לאבא שלי, הוא היה עומד במשק שהוא בעצם כמו פה, ובדרך לפני הבית שלנו זה היה הדושנה, הרחוב שהולכים לבית כנסת. יבלון ונתק וכל הצדיקים, והוא היה אומר לי, אתה רואה את אלה? גנבים כולם. הם גונבים כל שנה ובשבת צמים. אל תגנוב ולא תצטרך לצום. וככה נהגתי. פעם אחת צמתי כבוידה ביקש ממני שאני אבוא לצום אחרי בר מצווה, שאני אצטרף לבניין, החזקתי מעמד חצי יום, ובזה נגמר הסיפור. רחקתי רגליים מבית הכנסת. אז עשינו ביום כיפור תחרות בין ג'יפ של חברים שקנו, והסוס שהראיתי מפרן, מהסוס שלי שנשאר ברמת הגולן, עד שבו לפני המלחמה. הורדתי אותו, הגענו בפוקס, אחר כך כל הסוסים שהיו בגבעת יואב אל על הושמדו, והסוס שלי נשאר בפרן. ועד תוך כדי התחרות, הגיע אחד החבר'ה ואמר, חבר'ה, אתם לא מבינים, יש מלחמה. זה היה ככה הבום שלנו של המלחמה, ואז ישר טלפונים, לקצחר, לבוא. אחרי 3 ימים נשברנו, כל הצנחנים, כי אמרו לנו, אנחנו נקרא לכם. עכשיו, היה מצב, עם כל הבלגן שהיה במדינה, ובצבא במיוחד, הצנחנים לא הקימו יחידות חדשות, לא ציפתו אותנו ליחידות חדשות או לחטיבות הצנחנים הקיימות. עכשיו, היה הרבה יותר צנחנים מחטיבות צנחנים שיכולות לקלוט למילואים, גם לא ליחידות חי"ר. הגענו לרמלה, אחרי שהיינו יומיים או 3 ברמלה, מאות אם לא אלפי צנחנים, זה היה כל אלה שהגיעו מהארץ, כל אלה שהגיעו מחוץ לארץ, 55, החבר'ה שאני זוכר, דני קריצ'מן שם, והחבר'ה נתן שונרי, כל החבר'ה האלה יצאו עם הג'יפים דרומה,
מי שהיה יכול תפס עליהם טרמפ והתעלק על הג'יפ שלהם, ונשארנו לבד, זאת אומרת, בלי כלום. מדהים שהיה לנו מקודם, ושום דבר. ואז אמרו, מקימים חטיבה חדשה. הודיעו לנו, מקימים חטיבה חדשה, ומתארגנים, אוטובוסים, לקחו אותנו לאיפה שהיה מעלה אדומים. עוד לא היה כלום שם, שטח אימונים, הקמת חטיבה צנחנים חדשה, מונה מח"ט פרסבורגר, שהוא אחר כך היה נציגו של אריק שרון לראשות עיריית ירושלים, וטוב שהוא לא זכה בבחירות. והמג"ד שלנו היה אורי אהרון. זה קצין מפות מקצחר, לפי לא היה לו שום ניסיון בפיקוד לפני זה, הוא הוכיח את זה אחר כך, שניסיון בפיקוד לא היה לו, גם לפרסבורגר לא היה ניסיון רב, חוץ מזה שהוא היה חבר של אריק שרון, והחבר'ה ברחו, זאת אומרת, כל מי שהיה יכול היה תופס זה ובורח ליחידה הקודמת שלו, לסדיר. אז פרסבורגר הייתה שמירה, אבל השמירה הייתה כלפי פנים, לא לתת לאף אחד לברוח, זה היה הזוי. ועכשיו, גם השומרים רצו לברוח. היינו כולם אותו דבר, רצינו להילחם, רצינו להגן על המדינה. ואז הוא יצא, היה לנו הרצאה, זה היה המופע הראשון שלו, על חשיבות החטיבה בתור המגן האחרון, אנחנו בעצם מצדה. אנחנו אמורים להגן על ירושלים מחדירת הירדנים. הירדנים כבר הודיעו מזמן שהם לא השתתפו, אבל לא חשוב. תחפרו בורות, הסלע שם אפשר לחפור כלום. ואני הייתי במרסבה, חלק קיבלו נשק, אפודים לא היה בכלל, מה שנקרא חגורים, לאף אחד לא היה. לקחנו את הכדורים בידיים, אני הייתי בזוקאי, בטיפשותית, בכל מקום שהייתי בצבא אמרתי שהייתי בזוקאי בטירונות, וזה עלה לי הרבה מאוד, כי ישר שמו עליי בזוקה, אף אחד לא רוצה בזוקאי, קיבלנו בזוקה מ-48. בזוקה מתקפלת, והמרומים ככה בחוץ, אז כל פעם שהיה עשה טיסה, הייתי יושב עם הפצצות ככה ומפחד שמישהו ייתן מכה למרומים, אז לא יריתי בזה בחיים. עד שלא הגענו למצרים ולקחנו RPG 7, בבזוקה הזאת לא השתמשנו. ישבנו כמה ימים במעלה אדומים, במרסבה, בהגנה, אז הבינו שהירדנים לא נכנסים, ומסיעים אותנו, לכבוש את פורט פואד. בשלהי המלחמה, ישבנו איפשהו ברפיח, אני לא זוכר אפילו איפה, בפקודה, וברדיו כבר מודיעים שיש הפסקת אש. פרסבורגר עומד, נותן פקודה לחטיבה, בשורה הראשונה יושבים סיירת רימון, שהם היו חיילים סדירים, אז הם ישבו ככה, מפחדים מהקצין, והמילואימניקים, אנחנו מסתובבים, הוא נותן פקודה וכולם מתים מצחוק. ונלך ברגל, בין 35 קילומטר, ללכת ברגל, בברדוויל, לכבוש את פורט פואד בלי אפודים, בלי שזה, את התחמושת תשימו במסכות אב"ח. מסכות אב"ח משום מה היה המון, וקשרנו אותם עלינו, וזה היה מלא בכדורים. זאת אומרת, הלכת אחרי מטר, לא אחרי 10 מטר. כל התרמיל של המסכת אב"ח היה נופל, ומה תחמושת ומה נשק. נשקים לא היה לכולם. התכוונת לפורט סעיד, לא פורט פואד. פורט פואד. פורט פואד? פורט פואד, הצד הזה של התעלה. בדיוק ככה, לא פורט סעיד. לא, פורט פואד. אחר כך פגשנו חבר'ה של חיל הים, כשחצינו את התעלה, אמרו שהתחזית הייתה 60% נפגעים. זאת אומרת, חיל הים נערך לפינוי 60% מהכוח בתור הרוגים ופצועים. זה היה ממש בדיחה לא טובה, אבל כנראה שבעקבות הפסקת האש, הוקפצנו, הגדוד שלנו, שהיה גדוד ירון, קיבל משימה לחתור לקהיר. לכבוש את קהיר, זאת אומרת, ינחיתו אותנו על כביש קהיר סואץ, ואנחנו חותרים למגע לכיוון קהיר. אחרי הפסקת האש הראשונה. הגיעו 3 מסוקים. אני הייתי במסוק הראשון. חתרנו, זאת אומרת, לא ראינו כלום, ישבנו בפנים די מפוחדים. נחתנו בבסיס הספקה, ואחר כך התלבשנו ממש לכביש קהיר סואץ. המסוק הראשון פרק, השני ירד, איכשהו פתח את הדלת, התחילה עלינו ארטילריה מטורפת. מהכיוון המצרי, מסביב היה מלא פחים, חביות וג'ריקנים. עכשיו לא ידענו אם זה דלק או מים, זה היה בסיס מזון, נהדר. ואחר כך נהנינו מאוד מהספקה שהייתה שם. אבל המסוק השלישי בכלל לא נחת, השני
מוריד חייל אחד וברח. ימינה שמאלה, מחפשים בורות, מתארגנים להגנה ממש ולחפור, גם היה שם בורות מוכנים, כמה שאני זוכר, פתאום 3 או 4 טנקים מהצד המצרי, באים עלינו ברייס נוראי. זה הסוף שלנו. עכשיו אני בזוקאים קדימה, פקודה, אני נשכב עם הבזוקה, מכוון, ואז אני רואה, אחד הטנקים עושה ככה סיבוב, צנטוריון. עכשיו, היה לי איך בשריון, הוא נפצע בתחילת המלחמה, אבל אני ידעתי לזהות בין טירן לצנטוריון. לא היינו מומחים גדולים, אבל צנטוריון נתנו זינה, כי אמרתי, חבר'ה, לא לראות, זה צנטוריונים. הם הגיעו אלינו, 3 טנקים, הם פחדו יותר מאיתנו. זה היה טנקים חיים זלוסטר היה מפקד שלנו, לפני שהוא נהרג. אחד הנהגים של הטנקים היה חבר שלנו מפרן, דוביד ארד. הבת שלו נשואה לבן של מוישה ציפורי, פה. הוא היה חבר שלנו בפרן. והוא פתאום יצא לנו מהטנק. הם שמחו מאוד לראות אותנו, אנחנו שמחנו לראות אותם, הם נשארו איתנו כמה ימים, שעות, זמנים על זה. בטוח שהיה להם הרבה עוזים, החבר'ה שנהרגו, והם חילקו לנו את העוזים, וקבנוס. הטנקים היו מלאים בקבנוס, היינו רעבים נורא, ואכלנו קבנוס וקיבלנו עוזים מהחבר'ה מהשריון. הארטילריה הפסיקה, עלינו לג'בלאה שהייתה לאורך כביש קהיר סואץ, כמה מאות מטרים מאיפה שנחתנו, ונערכנו להגנה. בערב, פקודה, מערב, רכב על כביש קהיר סואץ. עכשיו אנחנו עומדים על התל, כביש קהיר סואץ כמו כביש החוף בזמן פקק. הכל מלא אורות, מכוניות נוסעות, אנחנו הולכים למערב. המ"פ שלי היה חיים מחפציבה. אני שואל אותו על מה עושים מערב, הוא אומר, זה הפקודה שקיבלנו מירון, הולכים מערב, אנחנו נשכבים, לא מחכים לפקודה, איך שנשכבים, מתחילים לראות על הרכבים. אני בזוקאי, צריך להתחיל להוריד מכוניות, יורדים, זה היה ממש ירידה, לא, כמה מאות מטרים או קילומטרים מהכביש, נשכבים, אני מסתכל אחורה, נמצא הזהירות שבזוקאי, החובש יושב לי על התחת. אני אומר לו, תזוז, הוא אומר, חיים אמר לי לשכב פה. אמרתי לו, תזוז, אני לא יכול לראות. מעביר הודעה לחיים, חיים, תזיז את החובש. חיים, תזיז, לא מזיז, אני לא אראה, אני אשרוף אותו, אין זה. מזל, קיבלו פקודה לא לראות, אבל לא הודיעו לנו. לא הודיעו לנו, בשביל מסוים הבינו שזה מטורף לגמרי, ולא עושים מערב לעשרות אם לא מאות מכוניות שבורחות מהמלחמה לקהיר. חוזרים, סדר תנועה, עולים, באינו 90 מעלות, ממש, היינו צריכים לעלות לפלוגה ישר. אבל כנראה שחיים מתברבר ומשכנו ימינה. משכנו ימינה מול הכוח. למעלה חיילים שומרים, רואים חיילים מצרים מגיעים, פתחו באש. היה חילופי אש בינינו לבין כוחותינו בעצם. למזלנו היינו חיילים גרועים, לא מאומנים, אז לא היו הרבה פרועים, אבל פתאום אני שומע צעקות, חובש, חובש, חובש. צעקנו חדל אש, לושקוב נפצע, נפצע בעמוד השדרה, נשאר פרפלג. לושקוב נפטר לפני מספר שנים, אני חיפשתי אותו כל השנים, לפני שנה או שנתיים מצאתי אותו, אבל הוא מת שנה לפני זה. לושקוב היה בגרעין, או לכפר רופין, או לחפציבה, אני לא זוכר בדיוק, אבל הוא מהחבר'ה של כפר רופין. חברנו לכוח, ונשכבנו בהגנה. לקראת בוקר היה ניסיון של פריצה של מצרים שפחדו שיהיה מערב הכביש, ועברו דרך עפר מולנו, החל חילופי אש, לא נשארו מצרים, תמונה שמלווה אותי הרבה זמן, ואחרי כמה שעות, פתאום 2 או 3 BTR 50 מגיעים מאותו צד, אנחנו עוד פעם נערכים לזה, אבל עם דגל לבן. נערכים לפתיחה באש, החבר'ה נעצרים, וזה החבר'ה שלנו שהיו במסוק השני. המסוק השני בנחיתה ברח, התרחק, אני לא יודע בדיוק כמה קילומטרים, והוריד אותם שם. המסוק השלישי,
זה החבר'ה שהיו באוטובוס שנהרגו בסואץ אחר כך, באוטובוס המפורסם שנכנס לסואץ הזה. זה המסוק השלישי. המסוק השני, בין היתר, היה שם שלמה גלס. 2 בתים ממני, כל הילדות ביחד. צביקה אגדי מנהלל, שלמה גלס. היינו חברה, אורי אפרת. מתארגנים, שמחים להיפגש. אני משאל את החבר'ה, חבר'ה, איפה גלס? עשיתי לי פוקר פייס, מראים לי את הקסדה שלו. חור כניסה, חור יציאה. עלינו על מערב, אנחנו לא יודעים איפה הוא. עכשיו אני תופס את הראש, אני אומר, איך אני נכנס לבית שערים? שר גלס, כל החיים שלו אין מלא, שלו אין מלא. מעניין, מטורף. חור כניסה, חור יציאה, זאת אומרת, אין פה חוכמות. אחרי 3 ימים הוא מופיע, עם תחבושת על הראש. מזל, שלמה, המוות עבר על ידו, עד שהוא תפס אותו, הוא התאמץ מאוד. הוא התאמץ מאוד, אחר כך חזר על עצמו בלבנון. אבל שם הוא פשוט היה עם תחבושת על הראש, שרט אותו ויצא. ישבנו ב-101, למחרת, ממשיכים רגלית לכיוון סואץ. עוד לפני הפסקת האש השנייה. עכשיו, אני צריך להיזהר עם הימים פה, כי בכל זאת עברו 50 זה, אבל עוד לפני הפסקת האש השנייה, אנחנו הולכים לכבוש את סואץ. מחלקה, אבשלום, מבית אלפא. אגדה. המ"מ מעולה, אחר כך היה מרכז פרדס שם. הולך, אני איתו, כמה, באישור קו, הולכים לכביש קהיר סואץ וצועדים לכיוון קהיר. הולכים, המג"ד ירון עומד על הג'בל למעלה ותמשיכו לנוע. אבא שלום אומר לו, יש פה טנקים מצרים, הם מכוונים עלינו, תמשיכו לנוע. הולכים עוד קצת, הטנקים מצודדים. תמשיך, אבא שלום אומר, חבר'ה, במקום דרוך. לרדת. ככה נכבש 101. שלא יספרו לכם סיפורים אחרים. הקילומטר 101, איפה שאנחנו ירדנו, בנינו עמדה, אחר כך הוקם האוהל, אחר כך כשהתחילו השיחות, אנחנו זזנו הצידה והגיעו כל המצטלמים, אבל אנחנו ישבנו ב-101, הקילומטר ה-101, זה בעצם, כל מטרת הרעיון הזה, כשאמרתי לחנה, אמרתי לו, אני רוצה שיהיה כתוב בהיסטוריה מה באמת קרה שם, אף אחד לא מספר, שום כיבוש ושום בטיח. התיישבנו כי פחדנו על עצמנו, כי הבנו שללכת להמשיך לצעוד לקהיר, זה הרמת גופות. ואבשלום היה מספיק חכם, למרות הפיו של חיים או של ירון, ולחתוך, ובאותו רגע התיישבנו ונסגר הסיפור של 101. מי שעצר אתכם זה הטנקים המצרים. הטנקים המצרים עצרו אותנו, כן. הטנקים המצרים והתבונה של המ"מ שהוביל את הכוח. חיר לא נלחמים בטנקים עם נשק לא תקין. למרות שכבר אז פעלנו קלצ'ניקובים ונעליים צבאיות בשלל שם, אספנו קרל גוסטבים, הכל היה לנו. והרבה מאוד גבינות ומיץ אננס ומיץ מנגו מהמחסנים של המצרים, שבעצם כל הצבא אחר כך בא לאסוף אצלנו, אבל היה אסור לשתות מהמים, הייתה פקודה לא לשתות מהמים של המצרים, אולי הם מורעלים. עכשיו היינו צמאים, שתינו מהמים של המצרים ואכלנו קופסאות של לוף, טעימות מאוד, לא לוף, פול עם בשר, היה להם אוכל טוב. אבל היה צריך מים, אז יונש, עוד פעם, החבר טוב שלי, ואני לקחנו מסעית שלל, בדקנו שם את כל המכוניות, מצאנו מסעית עם מכלית מים, נסענו לחפש מים, הגענו עד הגשר, היה בצד השני של הגדה המערבית. הגענו לגשר, היה תור, והיית צריך להגיד את השם היחידה, לא כל אחד קיבל מים. היה רישום שם מצחיק, מסעיות חלב שנתנו מים מצריכים, אמרנו את היחידה, אמרו, סוף סוף, לא יודעים איפה אתם. אז ידעו איפה אנחנו, הבאנו מים, באותו לילה, פתאום קוראים לי. עוד פעם, המ"פ שלי, חיים, שמרתי, אני אפילו לא זוכר מה, בוא לחיים, עכשיו היינו במצרים, כולם אפודים, נעליים, באיקון קרב, כל הזמן, לא. אני בא אליו, חיים, שוכב בפינה שלו, בלי נעליים כמובן, פרנג'ה. קיבלנו הודעה, הגיס שלך נהדר, צא בבוקר ביתה.
לא, זה לא היה ככה. מתערבבים לי פה שני סיפורים, אבל זה כן היה ככה. אתה תצא בבוקר, אני יודע לך מתי. וכן, הסרט רץ בראש, הלכתי להמשך משימות בלילה. מי זה הגיס, סליחה? גדי. מה? גדי נוטקין. גדי נוטקין מנהלל, גדי בן נתן, שהיה נשוי לאחותי, והיה להם בת אחת, ורותי הייתה בהיריון עם אבנר. בבוקר חיים רואה אותי, למה לא נסעת? אמרת, חיכיתי לאישור. הוא אומר, אני שלחתי את זיני. לא זיני. לא חשוב, מישהו אחר מגרעין סאסא, לא הודיע לך שתצא. זה היה פעם ראשונה שהיו יציאות אחרי המלחמה, זה כבר היה אחרי הפסקת האש. והוא היה אמור לצאת, כי הוא היה נשוי עם ילד. היה תור, מי יצא, ואמרו, קודם כל מי שיש לו ילדים, והוא היה אמור לצאת. עכשיו, מכיוון שאמרו לו להגיד לעפרוני לצאת, הוא היה צריך לא לצאת, אז הוא לא הודיע לי ויצא. וחיים התעצבן ואמר לי, צא. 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 אז חיפשתי טרמפ מה-101, ובצומת פאיד, קהיר סואץ, היה טיל SA2 כזה גדול, עמדתי שם לטרמפים, עם מים אחרי המלחמה, דני קריצ'מן מופיע עם ג'יפ סיור. ומה נשמע, ופה ושם זה, דני הכרתי מפרען, הוא היה חייל ההתיישבות בזה. סיפרתי לו את הסיפור מרבו. לקח אותי לפאיד, סידר לי מקום במטוס, וטסתי הביתה, הייתי פה יום או יומיים, חזרתי לכוחותינו. אז כבר חזרתי לסואץ, אנחנו פינינו את ה-101. אני אחזור רגע. קאט, אני חוזר, בזמן שהיה, בדיוק, בזמן שהנגמשים נכנסו והיה לנו קרב יריות איתם והורדנו את המצרים, היה קרב אווירי מעלינו, והמסוק שנפל על העתקה, ראינו אותו מתפוצץ. זאת אומרת, היה קרב אווירי וראינו את ההצלחה של הקרב אווירי, ואז הגיע מסוק עם פינוי פצועים מהעתקה, וממש מעלינו ראינו את המסוק מתפוצץ, חרוט עמוק בראש. הקטע הזה, בסואץ ישבנו, זה נראה המון זמן, אבל כנראה כמה שבועות. עצרנו על הארמיה השלישית, היינו באיזה בניין של 3 קומות, על יד הקזינו, או הלידו, או הקזינו, או הלידו, אני פה לא זוכר. המג"ד שלנו דאג שינקו את הבריכה ומילא מים בבריכה שחייה. הוא היחידי שהכניס בחורה לגדה המערבית. הפקידה שלו התלבשה כמו גבר, עברה את המחסומים, והייתה לו פקידה בסואץ. אנחנו די השתעממנו, שמירות זה שמירות, טחנו, היינו גרעין שם, כל הגדוד הזה היה נחלאים, או הרבה נחלאים היינו, אז אספנו חמורים, היה לנו 15 חמורים, חוות חמורים אספנו, וברווזים ועיזים, עגלים הסתובבו שם חופשי המון, זה היה היבוא של עגלים מאוסטרליה למצרים. מרגיל פרטי מלחמה, מישהו שחרר אותנו, אחרת הם היו מתים ברעב, אז זה היה אוניות עם חדרי קירור מפוצצים בבשר ששחטו באוסטרליה, והיה עגלים שסובבו חופשי. אז לקחנו עגלים ושחטנו אותם וירינו בהם ואכלנו. עכשיו לא הבנו שום דבר בבשר בשנים ההם. בישראל אף אחד לא הבין בבשר ולא ידענו מה חלק טוב, בעוף הפולקה טוב, אז אולי גם פה הפולקה טוב. לא ידענו ולא ישכח. היה לנו גם חבר'ה דתיים, והם אמרו שאם שמים מלח זה כשר והכל הסתדר. היה לנו בשר טוב מהעגלים של המצרים, היה הרבה מאוד גופות מסביב, זה עוד ב-101, היה לא נעים המצב הזה של עד היום כשאני רואה ענפות הבקר, אני נזכר בגופות של המצרים ושל העגלים והפרות מזה, זאת אומרת, אני חושב שענפות הבקר לא היו אז, בצפון הארץ, לא גדלנו על זה, ואני קראתי על זה מחקר שהם עלו עם המזבלות, אבל בסואץ היה מחזה נוראי, לראות את ענפות הבקר מנקרות גופות, חרוט, אני כל פעם שאני רואה, גם היום, ענפת הבקר, זה התמונה שעולה לי בראש. בנינו סאונה, זאת אומרת, בהתחלה היה לנו חמור, היה צריך מים,
אז חמור ועגלה, להביא מים בג'ריקנים, ואז פגשנו את איציק משכונה, שנקרא היום איציק מעוז בחצבה, יש לו את הפארק הזה, בחצבה ואנחנו היינו שכנים והכרנו טוב, והוא אמר, מה, תשימו מיכל, אני מביא לכם, היה להם כבאית שהוביל למים. הוא בא עם הכבאית, דוחף לנו מים, אז אמרנו ככה, דחפנו את זה לקומה רביעית, ועשינו מקלחת בקומה, את המיכל שמנו בקומה שלישית, ואת הסאונה בקומה רביעית, ואת המקלחת בקומה שנייה. אפילו האומניקים באו לעשות לנו סאונה. זה היה קטע מאוד מצחיק, עד הנסיגה הראשונה, אחר כך הנסיגה השנייה. התקדמנו עם הנסיגות בעצם עד המעברים. אנחנו הגענו עם הכוחות עד המעברים, ויונש ואני קיבלנו ולתם יום אחרי הפסקת האש. ולתם היה ועדה לתיאום מילואים, כל מי שהיה לו בעיה במשק פנה, והם אישרו או לא אישרו. פרן היינו אמורים לקבל 500 עגלות מקנדה, להקים רפת. ולא הייתה רפת. ואנחנו הקמנו את הרפת, פיזית, אז תנועת המשאבים דרשה שישחררו אותנו, ולתם אישרו. אף אחד לא התייחס לזה ברצינות. ולא... המשכנו עד השחרור. השחרור היה אחרי הפרדת הכוחות כבר. לקחו את כולנו לבית השריון, בהסעות. ברמת גן, יד אליהו שם. והודיעו לנו ולא רצינו, אנחנו צנחנים, אמרו, כל הצנחנים עוברים הסבה לשריון, אין ברירה. גם גדוד 50, וזה נכון, גדוד 50, אחרי הקרבות המעוללים שלהם ברמה ובזה, עשו להם הסבה לשריון, הוויתור היחידי שהיה להם, שהם יהיו שריונרים עם קומטות אדומות. אנחנו כבר לא היינו צריכים את הקומטות, היינו עייפים, יונש ואני הלכנו לישון על הדשא, כולם רצו מהר, אמרו, מי שחותם העברה יוצא הביתה. לא היינו המון זמן בבית, ראינו שלהידחף לדלפקים זה מיותר, נשכבנו בצד, נרדמנו, בשעות 12 אני מתעורר, אין אף אחד. יונש ואני ישנים, הכל סגור, שממה. יונש, תראה מה זה, נשארנו פה לבד. דופקים בדלת, אמרנו לנו איזה ילדה, כן, אמרנו, אנחנו פה בחוץ מחכים. נרשמתם? אמרנו, לא, אין כבר מקום. אז מה עושים? אתם משוחררים. כולם הלכו להסבה לשריון לחודשיים, 3, אנחנו נצאנו הביתה. זה פחות או יותר מראה את מהלחץ בצבא, כל הבלגן. שוחררנו, רוב החבר'ה שלנו לא שוחררו, אנחנו שוחררנו, חזרנו לפרן. עכשיו, פרן היה, בעצם היינו קיבוץ, או מושבוץ קראו לזה אז, כמעט כולם. הגרעין הראשון כבר השתחרר מהצבא, אנחנו עוד לא, אמור להגיע גרעין שלישי שהיה בגדוד 50, היו כל מיני נספחים. היינו אמורים לחיות מירקות כמו כל מושבי הערבה, אבל פרן, מכיוון שהיא 150 מטר מעל פני הים, והאקלים הרבה, זה אחד המקומות הקרים בארץ. תפסנו קרה רצינית מאוד ב-72, ולא, הכל קפא, -7 במשך 10 שעות. מהר מאוד הבינו שזה לא ענייב, בטח שלא חצבה מבחינת אקלים, והתחילו לכל מיני רעיונונים. אז היה דוד נחמיאס שחלם על חממות זכוכית, כמו בשדה ניצן, והוא מהר מאוד הלך ודאג שבית יקנה חממות זכוכית בהולנד, ובנו גם בשדה ניצן וגם אצלנו, אנחנו התנגדנו בכל תוקף ובצדק. והיו מצד שני דני קריצ'מן ופרץ בן יהושע ועוד כמה מאנשי ההתיישבות שאמרו רפת חלב. הערבה, בדיוק כמו ביוטבתה, מתאימה מאוד לרפת חלב, וזה צריך להיות הכיוון. למזלנו, היה סכום גדול מאוד של כסף שיהדות קנדה רצתה להעביר לישראל, וכנראה שהיה שם איזה בעיית העברה, והכסף הוא עבר בצורת עגלות. אלפי עגלות הגיעו לישראל בנות 3 חודשים במטוסים, וזה היה הודעה לפני, לא, אחרי המלחמה. אבל לא היה איפה לקלוט אותם. היה צריך להתארגן לקליטה, והמטרה שלהם הייתה בעצם להתיישבות ברמת הגולן ולמושבי הנגב. לחזק את הדור השני
לתת רפתות תקציביות, וכל אחד יקבל 30 עגלות, ויהיה פרנסה למושבניקים בנגב ובגבעת יואב ורמות. הסוכנות תכננה להביא את העגלות, אבל הם לא הצליחו להתארגן על מקום לבנות. וקריצ'מן הכיר אותנו, וגם יוסי יופה, ואמרו, תבנו רפת. אז היינו נוסעים בשבתות למזבלה של סדום, באישור, ואוספים חביות וברזלים. ובנינו רפת ל-300 עגלות, מחביות שחתכנו עם ברנרים, מסריחות שעד היום הריח הזה מהכימיקלים, ואולים הראשונים קיבלנו מדני קריצ'מן מהחצר, אחר כך קיבוץ רוחמה נתן לנו, אחר כך מעגן נתנו לנו, כל מיני רפתות שחיסלו, היינו נוסעים עם ברנר, חותכים, ובנינו את הרפת ל-300 עגלות, בסוף שיקלנו שם 450, כי לא היה איפה לשים אותם, ולאט לאט בנינו את התשתית, אבל זה היה הבסיס לבקשה שלנו לבלתם, ובכוחות עצמנו, מהשפעה, בנינו את הרפתות, אני לא אשכח, יום אחד הגיע טלפון, היום העגלות, אני הייתי גזבר של פארן אחרי זה, בתקופה ההיא, הודיעו לי, העגלות מגיעות היום, תבואו לשדה תעופה. עכשיו, תבואו לשדה תעופה, תבואו עם פרחים, זה, לא, תבואו לשדה תעופה. פרנג'ה, מכנסי האט החדשים, בחולצת האט החדשה, ואיך הולכים לשדה תעופה כמו בן אדם. ופתאום אומרים, צריך להוציא אותם מהכלובים. העגלות הגיעו בתוך כלובים, מעץ, במטוסים, הורידו אותם מלגזות, אנחנו צריכים למשוך אותם החוצה. הם כולם היו משלשלות, והוצאנו באותו לילה רק 300 עגלות בידיים, מתוך כלובים, למשאיות, לפארן. זה היה מרגש, כל הסוכנות היהודית באו לראות, אנחנו עבדנו כמו חמורים, הם הגיעו והם השתעלו מאוד. ולא ידעו מה זה, וזה בסוף דוקטור אפרון מבאר שבע, מעומר, היה לנו רופא נהדר, הוא זיהה את ה-ABR, זה היה דלקת ריאות שלא הייתה ידועה בארץ בבקר, והם הביאו את זה משם, אבל התגברנו וגידלנו עדר של עגלות, גידלנו ירק, היה לנו מדריך רפת, פרץ בן יהושע, שהוא דור הנפילים, אביו היה חייל ביחד עם טרומפלדור. אחר כך ממקימי באר טוביה, אנחנו עד היום בקשרים טובים, חקלאי בכל רמה חבריו, הוא ליווה כל יום שלישי, פרץ היה נכנס לפז'ו, 404 שלו, מגיע לפארן, אם האוטו לא היה מתחמם בדרך, הוא היה מגיע. אם היה מתחמם, הוא היה מתעכב, הוא לא הסכים לקבל גרוש תשלום, הוא היה נשאר אצלנו 24 שעות, והוא בעצם היה המלווה של היישוב מכל הבחינות. טוב, בשלב מסוים היה צריך להזריע את הפרות, העגלות כבר נהיו מפקירות, עגלות, ונתי כהן יצא לקורס מזריעים, והביאו לנו את צוציק, עליו השלום מצורעה, בתור מזריע, ואחר כך נתי היה מזריע, והמלטות התקרבו, ועוד לא היה מי שיקבל את העגלות. אצלנו היו 450 עגלות, בצופר הצליחו גם לארגן איזה מכלאה, וארגנו כמה, ואז עוד פעם קריצ'מן אמר, תבנו מכון חליבה. מה תבנו וזה, השגנו תוכניות בחינם. בנינו, כמו שאנחנו יודעים, כמו מושבניקים, לא הכי טוב בעולם, אבל הסוכנות הסכימה לתת מיכל חלב, גוזמן הסכים לתת מכונת חליבה, העסק היה מוכן לחליבה, והתחילו המלטות והיה חלב, הרבה חלב. והיינו צריכים מיכל שני, וכבר ירשום, מכרו לנו מיכל נוזל בתור מיכל שני, זאת אומרת, אמרו לנו שעבר שיפוץ, אבל הם רצו לשלוח אותו לשיפוץ ולא שלחו אותו, והוא הגיע אלינו נוזל, גם את זה התגברנו, ואני לא אשכח ביקור של פנחס ספיר. אצלנו, פנחס ספיר היה יושב ראש ההסתדרות הציונית. אחרי שהוא היה שר אוצר, יהודי חביב, הוא היה בקטורה ואצלנו, קמנו בערך באותו זמן. והם היו קודם בקטורה, ובקטורה הסוכנות היהודית הקציבה 1,000,000 לירות להקמת המכון, והוא הגיע אלינו וקריצ'מן שאל אותו, אתה יודע מה ההבדל בין פה לקטורה? הוא אמר לא, הוא אומר 900,000 לירות. אז זה, הוא מדבר ביידיש, אז הוא אומר, בקטורה זה עלה 1,000,000 לירות, פה זה עלה 100,000 לירות. הם בנו לבד. היינו מרדנים, ילדים, אבל מרדנים,
והיה לנו ויכוח עם הסוכנות היהודית על הקמת מחסנים. בעניה וחצבה קיבלו מחסנים גדולים כאלה, שזה בעצם אחר כך שימש גם בתור מחסן וגם בתור מגורים למתנדבים. עוד לא היה פועלים, עוד לא היה עובדים זרים, היה מתנדבים. הגיעו לפרן, הסוכנות אמרו, לא, בונים מחסן קטן. מלחמה. דוד נחמיאס, מנהל החבל, עשה איתנו ברוגז, לא דיבר איתנו חצי שנה. ועזר כהן היה לצידנו, היה אחראי להתיישבות בערבה. יושבים עם ספיר, אני גזבר של פרן, ילד בן 21. אשתו של ספיר על ידו, הוא היה קצת שמנמן, חדר אוכל, קראו לו פקידות הבחירה, חלק מהיישוב. ואמרנו את הבקשות שלנו, בין היתר אמרתי, אנחנו במתח כזה, בסיפור כזה, בתולדות יישוב, ואנחנו מבקשים שהסוכנות היהודית תבנה לנו מחסנים, כמו בעניה וחצבה. אמר, דס. אמרתי לו, מחסנים. מינגלה, אתה יודע איך אומרים מחסן בעברית? טוב, הייתי גם ככה, ראיתי מפחד, הייתי נבוך. אמרתי לו, מחסן, אמר, לא. למחסן בעברית קוראים חבל. חבל לזרוק, אז שמים מהרסן. אז אתם תזרקו ישר, הסוכנות היהודית לא תבנה חבלים. בעונש של זה, הוא גמר לאכול אצלנו, הוא נסע לנבטים, לחנוך את בית הכנסת, באמת. זה השעות האחרונות של פנחס ספיר. הוא גמר אצלנו את ארוחת הצהריים, אני כל הזמן אמרתי לבנות שבגלל האוכל. אנחנו החזקנו מעמד, הוא לא הצליח להחזיק מעמד, כי האוכל היה נורא והיום. וזה היה חדר אוכל, היינו בושבות. הוא לקח את הספר תורה, ממש, זה היה תכף אחרי פרן, 2-3, באמת בבית כנסת בנבטים. בפרן, תוך כדי הקמת הרפת, נבחרתי לגזבר. לא יודע אם בגלל כישורים או בגלל פופולריות. תפקיד הגזבר היה מהתפקידים החשובים ביישוב, גזבר ובא כוח בעצם, שבא ויוצא במשרדים המיישבים ותנועת המושבים. באחד הביקורים בתנועת המושבים פגשתי את שי מטלון, שהיה ועדת נוער, והיה אח של נוגי. הוא סיפר לי שהיא סיימה את הרומן עם בן זוגה ב4 שנים האחרונות, ואת נוגי הכרתי מהטיולים של תנועת המושבים. נודע לי שהיא לומדת באוניברסיטת באר שבע, הגעתי לשם במטרה ברורה, ובעצם אז השתנו חיינו. די מהר נהיינו זוג. רגע, זה מעניין, מה זה, הגעת במקרה? לא, באתי... לא מבחינתה זה המקרה? מבחינתה זה המקרה, לא תואם מראש. אני הגעתי. היא חזרה, היא הייתה מתנדבת, היא עבדה בתור מתנדבת או תפקיד סטודנטית, בתור פקידה במיון של בית חולים. שלום, שלום. ולמרות שאמרה לי שהיא לא פנויה לזוגיות, אחרי יומיים היינו כבר זוג. אהבה פרחה. די מהר היא באה לבקר בפרן, ובעצם המבחן בד שלה היה חליבה ברפת. היא הייתה בת של רפתנים מניר בנים, ושבת בבוקר בדרך כלל הייתי נותן תורנות ברפת המשותפת בחליבה, והיא באה איתי ונלחצה, אבל היא עברה את המבחן. וזה היה מבחן החיים. מאז רצנו קדימה ביחד. החתונה נערכה בפרן בנובמבר 74. נובמבר זה כבר קצת סופות חול, קצת חורף. בעצם לא יכולנו לדחות את החתונה כי קרסה הייתה בין שיניה. הרב שבא לחתן אותו זה היה כבוד הרב מנחם הכהן, חבר הכנסת. ולא סתם, אני הכרתי אותו אישית מתפקידי כגזבר. כשהקמנו את פרן, מנחם הכהן הודיע שהוא מגיע לחתונה הראשונה לפרן לחתן. הזוג הראשון שהתחתן היה סמדר וסיגלר, וביום של החתונה שלהם היה הצבעת אי אמון על ממשלת רבין. ומנחם הכהן לא היה יכול להגיע לחתונה. אני הייתי בתל אביב, הוא אמר לי, תעבור דרכי בכנסת, אני נותן לך את התיק של החתונה, ואני דואג לרב מאילת שיבוא לחתן, אבל החתונה אני בא. החתונה הבאה הייתה שלי, הגיעה, הייתה חתונה שמחה, כמובן צנועה מאוד. אבא שלי התעקש להשתתף בעלות, אמרתי, אבא אתה תשלם את האוטובוס מבית שערים, יצא האוטובוס מבית שערים, יצא האוטובוס מניר בנים,
הגיעו חברים, הייתה חתונה נחמדה, למחרת בבוקר כבר הייתי בימית. עמדנו בפני שלב ב' של בניית הבתים בפארן, ומשרד השיכון רצה לבנות בתים טרומיים, ולנו היה טראומה מבתים טרומיים שהיה לנו כבר בפארן, אז הוזמנתי לסיור בימית, לראות שהבתים הטרומיים באמת טובים, זאת אומרת, חתונה נגמרה איפשהו ב-11-12 בלילה, ב-5 אני כבר עזבתי את כלתי בפארן, ונסעתי לימית לפגישה עם זיידה, ומאותו רגע בעצם השתנו חיינו. אומרים את זה אצל היהודים, אנחנו אתאיסטים, נהפכנו לאיש אחד. מאותו רגע, כל מה שעשינו היה ביחד, לטוב ולרע. אז זה אנקדוטה לתקופה ההיא. חלבנו את הפרות, הייתה רפת מאוד מוצלחת. גידלנו ירק בצופר, היינו נוסעים טרקטור 17 קילומטר, הלוך חזור לקצור ירק כל הזמן. עגלה שקנינו משליין, מנהלל, שהוא קנה אותה מחוות החולה, 1000 לילה ולילה. אבל זה היה מבצע חלוצי. אחרי זה אושר לפארן. אחרי גם מלחמות קשות, נחמיאס לא מוכן לשמוע, בסיפור של ספיר אושרו 15 יחידות משק רפת בפארן, ו15 יחידות ירקות ופרחים. עוד פעם, בנינו לבד את הסוכנות היהודית, הביאו אונייה של צינורות נפט ממלחמת העולם, הם לא ידעו למה אפילו. היא הגיעה לנמל, קריצ'מן שמע, אמר לי, תיקח. הבאנו שיירות של נוסעיות, צינורות 4 צוב ויקטוליק, ובנקה, בנינו מזה 15 יחידות רפת, של כל רפת היה 36 עמדות לפרות, 36 עמדות לעגלות, ויונקייה של 10 עמדות. רפת ממש מפוארת, אני זוכר את הנהללים באים ויצאו להם העיניים. חגי בנימיני אמר, למה נותנים להם כל כך הרבה? מה אתם צריכים כל כך הרבה? זה היה רפת מפוארת והענף הצליח מאוד, עד היום בעצם. ענף הרפת בפארן, זה אחת הרפתות הטובות בארץ, זה עוגן כלכלי חזק מאוד של היישוב הזה. אנחנו בשלב מסוים עזבנו את פארן, כי היה לי משעמם. זאת אומרת, התחלנו את הרפת. בשלב יותר מוקדם, כשהפכנו מקיבוץ למושב, אבא שלי נשאר בבית שערים, היה פה משק גידול עופות, שאני התחלתי בתור ילד, והרגשתי נקופות מצפון. אבא הקים משק, ולא בקלות, ואני הולך ובונה משק אחר, איפה פה הצדק? זה לא זה. החלטנו שאנחנו לוקחים שנה חופש, ועוברים לבית שערים, לראות איך באנו לפה. היה לנו תינוק בן כמה חודשים, גדי, הבן הגדול שלנו. גרנו כמה חודשים עם ההורים בבית, זה היה תענוג מאוד מפוקפק. ואז התפנה הבית של גד בר לבב. וביקשנו לזכור אותו, ויואב רובין גם ביקש לזכור אותו, ויואב רובין רק התחתן, ואנחנו כבר היינו עם תינוק, וזה עלה לאספה. אני לא אשכח את זה, היה דיון באספה הכללית למי להזכיר את הבית. אני זוכר לטובה את אלה גד, שנלחמה חזק מאוד לטובתנו, וזכינו בבית. זכינו בבית, גרנו בבית של עודד גד, של גד בר לבב, שאחר כך היה, שמה נקרא בית הרופא לפני זה. עד ששלב מסוים, אני באתי לבקש מטורטון אשראי או משהו כזה, טורטון אומר לי, על מה אתה מדבר בכלל? אמא שלך הייתה אתמול בוועד ואמרה שהמשק בכלל לא שלך. יש לך עוד אחים. חזרתי הבית, שאלתי את אבא, מה הסיפור? ציגל אמרתי, אין שום בעיה. באותו יום, הזמנו משאית, חזרנו לפארן. אחרי שחזרנו מבית שערים לפארן, מיד התחלנו ברפת של מישהו שעזב. קיבלנו כל אחד 30 חולבות. אבא של נוגי באותו זמן חיסל את הרפת בניר בנים. קיבלנו עוד 3 חולבות טובות מאוד. ועבדנו שכם לשכם. היה תינוק אחד, וזוהר נודע תוך כדי. והיה לנו 2 דונם פרחים, 5 דונם תמרים, 5 דונם קרם ורפת. וזה לא הספיק לפרנסה, בעיניי לפחות, אז לקחנו, הייתי קונה עגלים בקיבוצי דרום הערבה, ונוגי הייתה מטפלת בהם, והיינו מוכרים אותם גמולין לבאר טוביה. תוך כדי, נוגי עברה קורס עזרה, והייתה המזריעה המלאכותית השנייה
ברפתות בישראל. הראשונה הייתה עם יוטבתה, היא הייתה השנייה, והיא הייתה ממלאת מקום, ובסך הכל די הרבה זמן היא עבדה, די הרבה ימים היא עבדה בהזרעות, וגידול הילדים, הכל היה ביחד. זה היה הכל בפרן בערבה, שבתות היינו עושים תורנות. שבת אחת היא הייתה נשארת עם הילדים, שבת אחת אני הייתי נשאר, ולחלוב, ולישון עוד שעה בבוקר, עד היציאה לזמביה. הקמנו שם רפת טובה מאוד, פרחים וירקות, זה משק, זה, נולדו 2 ילדינו, זאת אומרת זוהר נולדה אז, אחרי 2, 3, התחיל להיות לי משעמם. הייתי ילד פחות מגיל 30, עם 36 פרות ברפת, רפת ענקית לאותם זמנים, 2 דונם פרחים, 10 דונם בצל, 3 דונם קרם, 3 דונם תמרים. והרגשתי כמו הסוסים שהיו הולכים עם הזה על העיניים, זהו. עכשיו צריך להחליט איזה מכונית נקנה כשיהיה כסף. וולבו או מכונית אמריקאית? מכונית אמריקאית או וולבו? ונראה לי מאוד מוזר, ואז צבי מרקס, מתאחדות מגדלי בקר, אמר לי, אתה רוצה לנסוע לאפריקה? אמרתי לו, מחר. אמר, יש לי פרויקט בקניה. אתה רוצה? אמרתי לו, כן. באתי הביתה לראות איפה קניה על המפה. אמר לי, ליד מפלי תומפסון. מצאנו גם את זה באטלס. גדי זאבי בונה רפת שוחד לראש ממשלת קניה. אתה תנהל אותה. אמרתי לו, בסדר גמור. תתחיל לעבוד על תוכניות. התחלתי להתארגן. צבי מרקס נסע לקניה לסגור קצוות אחרונים. חוזר ואומר לי, אתה לא נוסע. אמרתי, מה קרה? גדי זאבי החליט שאין לו סבלנות. הוא כבר בנה את הרפת. עכשיו הוא בנה רפת כמו בשנות ה-20 בארץ. כמו שיש לנו בחצר בבית שערים של ההורים, הוא אומר, זה מה שהוא בנה. והוא כבר מביא פירות, והוא כבר זה אמר, הוא אומר לי, עזוב, זה לא ילך. אבל אני צריך אותך בזמביה. מה זה זמביה? אנחנו מייצאים עגלות לזמביה, קנו עגלות לזמביה ואין חלב. אנחנו שולחים את אלון קמה, ואם אתה רוצה, אתה פנוי, נסע לזמביה. אני נסע לזמביה. לא ידעתי איפה זה, מה זה. נסעתי לזמביה, הייתי אנאלפבית, לא ידעתי מילה באנגלית, אני לא אשכח את זה. גם כאן היינו צריכים את השיתוף פעולה, קודם כל את החיים ביחד, זה היה לא פשוט. איך שהגענו לזמביה וגרנו בבוש, נוגי חלתה מאוד, חום גבוה, קאות, שישות, והשירותי הבריאות שם היו פרטיים, היינו מבוטחים. אני זוכר שהיינו בקליניקה פרטית, ואז האחיות שקראו לי הצידה ושאלו אותי אם היא בסדר, נפשית, אם לא אכפת, אם היא לא כועסת, והיו משוכנעים שיש לה התמוטטות נפשית. כי אמרו, זה קורה הרבה מאוד לאירופאיות שמגיעות לפה ויש להם הלם. והיא הייתה כל כך חולה שהיא לא יכולה לדבר. אבל מהר מאוד, לשמחתנו, מהר מאוד, תוך יומיים גילו שזה בעצם צהבת. היא עוד חטפה את זה בארץ והגיעה לשם, וזה עבר וחיינו תקופה מדהימה. בזמביה, עוד פעם, ביחד, נוגי הייתה מזריעה, וזה את המקומיים, עם הם, הנייטיב, היו רואים אישה באה להזריע ברפת, זה עם הם, אבל היא עשתה עבודה טובה גם בזה, ובנוסף לזה הייתה מכינה שמנת, וגבינה, וחמאה, היינו מוכרים בעיר, היה מחסור עצום, חמאה בבלוקים, זה היה תפקידה, וטיפול יונקים, ותוך כדי זה היא גם עשתה קורס של אוניברסיטת קמברידג' באנגלית, ויש לה תואר באנגלית מאוניברסיטת קמברידג' בשגרירות. שם פגשתי את דני נחמיאס. דני נחמיאס היה אח של דוד נחמיאס, שהיה מנהל החבל שלא דיבר איתי. דני נחמיאס היה מנהל קור בזמביה. בעצם, בשורה התחתונה, נוגי ואני נסענו לשקם רפת של 300 חולבות, שנקנו בישראל. באנו ביום של ההמלטה האחרונה, אף פרה לא נכנסה להיריון, תנובת החלב הייתה מאוד נמוכה, הפרות נראו רע. מהר מאוד הבנתי שיש שם בעיה של הזנה, יחס סידן זרחן הפוך, חוסר תאית, דברים מאוד בסיסיים בנושא הרפת, והם לא אשמים, כי הם היו רגילים לפרות שיוצאות למרעה וחוזרות וחולבים וזהו, זאת אומרת, לא היו מוסיפים קצת גרעיני כותנה, מוסיפים קצת זה, ואנחנו דיברנו על משהו אחר לגמרי.
אז היה שם מצב שבאתי לראות איך מוציאים תחמיץ, זה היה בור תחמיץ, זאת אומרת, עשו בור ומילאו תחמיץ. עכשיו, זמביה זה המון גשם, היה יורד גשם בלילה, אז הם מחכים שהמים ירדו ואז מוציאים את התחמיץ. זאת אומרת, זה היה דייסה, לא תחמיץ. מהר מאוד הבאנו עגלה מערבלת מהארץ, ותחמיץ טוב, ונסעתי לקנות, אמרתי לבוס שלי, לבעלי החווה, ווילי, אני צריך חציר. ולא נמצא, אמרתי לו, קש, צריך תאית להפעיל את הקיבה של הפרות. נסענו לחבר, וויליאם לובליקוב, וקנינו קש תירס, קש אורז. היה לו איזה שנה שהאורז לא חנת, והיה זה קש אורז, קש מצוין. כמו חציר שיבולת. והפרות התחילו לדרוש, להתעבר, תנובות חלב היו מטורפות, ממש, זאת אומרת, הגענו ל-42 ליטר ליום, הבריטים היו, שמעו את הסיפור, כן, כן, היו יורדים לבור, ושואלים את הכושים כמה, כי אני לא הבנתי את הניאנג'ר, והם היו שואלים את הכושים, באמת, זה פרה אחת, נתי 2, 3, והעסק עבד יפה. גמרנו שם שנתיים, כולל ירקות שעשינו, זו הייתה תקופה מאוד מעניינת, גרנו בבית שבנו לנו בתוך הבוש, זאת אומרת, ניקו יער, בנו רפת בבית, ואנחנו גרנו שם, 3 קילומטר לכיוון אחד הייתה משפחה אחת, 4 קילומטר לכיוון של משפחה אחרת, כל חיות זה ממבות וקופים ואריה הסתובב, זאת אומרת, גם חיות, גרנו בספארי, ממש חוויה לא נורמלית, דרך חפר של, הילדים קראו לזה הקפיצות, 30 קילומטר לעיר הבירה, לגן ולבית ספר כל יום, אבל זה היה חוויה. חזרנו לפרן, עוד שנתיים, חשבתי שאני משתגע. פשוט היה לי משעמם. מי החזיק את המשק בפרן? בפרן, לא, סגרתי בטיפשותי, והשאלתי את הפרות לבן דוד שלי בגבעת יער. זאת אומרת, פרץ בן יהושע עשה הערכה, העברנו לו את כל הפרות שלנו, הוא העריך שזה היה שווה ערך ל-28 מפקירות, הוא קיבל אותה ממני, שנתיים עשה הרבה כסף, ואחר כשחזרנו הוא קנה לי מפקירות והקמנו את הרפת מחדש. חזרנו לפרן ואני אמרתי, יום אחד יקראו לי לזמביה, רק לקפיצה, זאת אומרת, לעזור, ופה ושם זה היה בו וזה, מלחמת לבנון השנייה הייתה. הראשונה, הייתי במילואים בביירות, יצאנו מביירות, בנהריה, עצרנו בתחנה המרכזית, שם היו צריכים להתקשר הביתה להגיד יצאתי, ואז היה לי מתנדב ניו זילנדי, איין, עד היום אנחנו בקשרים, הוא היה מתנדב זקן, אז עוד לא היה תאילנדים ולא היו מתנדבים, כל משק יכול היה לקבל מתנדב אחד, ואני יצאתי למילואים, היה לי 4 ילדים, 36 פרות, ירקות בנוגי, שהיא ניהלה את המשק, היא בעצם עבדה קשה, וכל פעם שהייתי מביא מתנדב, היא הייתה אומרת לי, תעזוב אותי, יש לי את 4 ילדים שלי, אני לא צריכה עוד ילד מארצות הברית או מאנגליה וזה, עוד ילד לטפל בו. בסוף הגיע לנו מתנדב מניו זילנד, והתקשרו מתנועת המושבים ואמרו שזה בעיה, כי הוא זקן, אבל אם אני מסכים, הוא מניו זילנד והוא רפתן. אמרתי, בן כמה? הוא היה בן 42, זקן ממש. וקיבלו מתנדבים רק עד גיל 40. מלאך, והוא היה רפתן אמיתי. עכשיו, אני יצאתי מלבנון, ונוגי הייתה צריכה, בין היתר גידלנו עגלים לגמילה. היינו קונים בקיבוצים עגלים בני יומם, הייתי נוסע עם האולדסמוביל, מביא 10 עגלים באוטו האמריקאי שלי, נוגי בידי האמונות הייתה מטפלת בהם, והיינו מוכרים אותם לברטוביה בתור עגלים מולים, זה היה עסק מצוין. והייתה צריכה לצאת מסעית עם עגלים מפרן, ואיין אמר לנוגי, עד שפרוני לא יוצא מלבנון, אני לא יוצא מפרן. עכשיו, איין היה צריך לעלות על טיול, קרוס אפריקה, מלונדון לג'ואניסבורג, בספארי. היא אמרה לו, אתה תפסיד את הטיול, הוא אומר, אני אתפוס אותו בצרפת. הוא תפס אותו בסוף בצרפת, הוא לא הסכים לצאת מפרן. כשהתקשרתי מנהריה, אז היא אמרה לי 2 דברים. איין מחכה לך, אמרתי, שיצא, אני אפגוש אותו בתל אביב. נסעתי, אחר כך פגשתי אותו בשדה התעופה לפני שהוא טס. והוא הסריח מהעגלים, והתקשרו מקור, רוצים אותך. אמרתי, רגע. יצאתי מלבנון, הגעתי לנתב"ג להיפרד מאיין. איין, הוא עזר להזמיס את העגלים, אז הוא הסריח מהעגלים. אבל הוא ככה טס לצרפת, לאנגליה, אחר כך צרפת, תפס את הטיול והמשיך לג'ואניסבורג. אני באתי הביתה וכרמל התקשר מכרמל דהן עליו השלום,
יש להם בעיה בזמביה, בחווה שלהם, של קור, הם צריכים אותך דחוף. הערב יום עצמאות, אמרתי יום עצמאות אני נשאר בארץ, לא, אין מה לדבר בכלל, אחרי יום עצמאות. בסדר, אחרי יום עצמאות. נסעתי לשם רק אמרו לי שבוע-שבועיים, תן חוות דעת, מה קורה שם? לא ברור. אני בא לחווה של קורס, זה היה בעצם חוות הדגמה, אבל היה שם 1,000 אקר, 4,000 דונם סויה, מוכן לקציר, 1 במאי, ערב 1 במאי זה היה, סוף מרץ, אז זה לא יום עצמות, אולי פסח, לא חשוב על זה, מוכן לקציר, אין קומביין, אין איך לקצור. ומי שמנהל את החווה, אמר לי, טוב שבאת, אני הכנתי את המכתב הזה. אמר לי מכתב התאבדות. הוא לא ידע מילה באנגלית, אשתו תפסה מלריה, פינו אותה, הוא נשאר שם לבד, יהודי יחסית מבוגר, הוא היה בטח בן 50, מאזור לכיש, והיה כישלון, החווה הייתה כישלון אמיתי, ובהנהלה, אף אחד לא היה חקלאי, לא ידע להעריך מה קרה שם בעצם. באמת לא אין בעיה, סע. ככה, הוא הרס את הדברים כדי שיוכלו לשלוח למשפחה אחרי שהוא יתאבד. הצלחנו להוציא אותו, 1 במאי, אני צריך לקבל קומביין, ואמרו לי, מחר הקומביין של סלים, סלים היה לבנוני, בא לעבוד. אני אומר, חבר'ה, מחר 1 במאי. זמביה, אלון קמה, עליו השלום גם, שלח את הכושים לחלוב ב1 במאי, היה לו משפט בהסתדרות, כי אסור לעבוד ב1 במאי. היה צריך להסביר להם שאי אפשר לא לחלוב. אז אתם אומרים לי שמחר יבוא קומביין ב1 במאי, אין מצב, אמרו לי יבוא, הגיע קומביין ב1 במאי, קלייסון, יפה, נסע אולי 100 מטר, נכנס באנטיל, תל נמלים, בכוונה. גמר על הקומביין, זהו, וזה נגמר הקציר. עכשיו אני עומד עם 4,000 דונם סויה, עכשיו בארץ פיתחו זן חדש, אני מקווה שזה עובד, כמו הסומסום, שומעים שהוא בשל, הוא מתפוצץ והזרעים עפים. זה כמו ללכת בברד, אבל מלמטה. משהו, ההרגשה היא נוראית לחקלאי. זה מקלות כאלה שהתרמילים תלויים כמו אפונה, זה מתייבש ופה, הכל עף. ואני הבנתי שחייבים מהר, ומהסיפורים הבנתי שאפשר גם ידני. אמרתי לנהג של החווה, פלאי, תגיד מחר באזור, כל מי שבא, קואצ'ה ליין, קואצ'ה לשורה, קואצ'ה, גם אז זה לא היה שווה כלום, אבל זה היה שכר של יום עבודה, לבוא עם מעדרים. גייסנו מאות אנשים במשך שבוע עם מעדרים, פשוט חתכנו את הסויה ושמנו בערימות. אמרו לי, בקור, עניין של שבועות מגיע הקומביין שלנו. עברו השבועות והקומביין לא הגיע, לקחתי ברזנט שם, זה מאוד שימשי, כי את כל הגרעינים היו מאחסנים בערימות עם ברזנטים. שמתי 4 דונם ברזנט על הרצפה, התחלתי להוביל עם קלשונים ועגלות את הסויה, כמו שהיינו עושים תחמיץ, כשהיינו ילדים עם סולם שהופכים, בימים שלפני העגלות מהפכות, הבאנו את כל הסויה לחצר, ועשינו שכבה של איזה, חצי מטר סויה, נגלה אחת, אחר כך עם הטרקטורים, נסענו על זה, עשינו מורג, ודשנו את זה. אחר כך עם קלשונים, וישבו אנשים עם זה, אשכרה חזרנו לימי אברהם אבינו, והסויה יצא יותר טוב מקומביין, כי סויה, כשעושים אותם קומביין, הגרעינים מתפוצצים לשניים. כשדשנו אותם בידיים, הכל נשאר שלם. קנו את כל היבול לזרעים. ואז קור החליטו שלא זה, אפילו עליי מכבש, אמרו בוא, קח את החווה. ואני התלבטתי, כן, לא זה, אמרתי לנוגי בטלפון, עוזבים. צעד נמהר, צעד לא חכם, אבל מאחורינו, עזבנו את פארן, נסענו עוד פעם לאפריקה, מזמביה נודע בבוצואנה, שיש בזמביה רפתן שהיה לו רפת בדזרט. והוא מצליח מאוד בחווה של אמירן, והיה לו פרות בדזרט. אז נשיא בוצואנה דרש שאני אבוא אליו לחווה. אז אח שלו בא לדבר איתי, דרך מתווך ישראלי, אפשטיין מנצרת, נוכל, והביאו תקציב מטורף. בוא, תקים רפת,
שותפות חצי חצי בירקות, וזה, עכשיו בוצואנה היא מדינה של אפריקאים, אבל גם אז היא הייתה מאוד מתקדמת, בממשלה היו לבנים, הרבה אוצרות טבע, תקציבים גדולים מאוד, מאוד ליברלית. היא גבלה עם דרום אפריקה שעוד הייתה עם אפרטהייד, אבל טסתי לבוצואנה, ראינו את החווה, טסתי לבלומפונטן בדרום אפריקה, הזמנתי 500 פרות, ונהייתי גם סוכן של השירות לעזרה מלאכותית, מכרתי להם גם זרמה, הכל על פניו נראה נהדר. קנו לי מרצדס, זאת אומרת, הדברים נראו יפה. נוגי הגיע, איפה בית ספר? מה? פה, שום דבר. בית ספר פה, באים לבית ספר, יש בית ספר פה שם של מקומיים, שעד כיתה אחת אתה לא לומד לקרוא ולכתוב, זה לא זה. בסדר גמור, יש בבוצואנה, בבוצואנה זה מדינת חסות, מעבר לגבול, אפשר, אבל אי אפשר לעבור. אתה לא יכול להגיד שאתה נוסע לבית ספר וחוזר. אז הילדים ילבשו בגדים רגילים, יעברו את הגבול, יחליפו למדי בית ספר, ילמדו, אחרי הצהריים עוד פעם, אמרנו רגע, לא בא בחשבון. עד כאן, הודענו לזה, אנחנו לא נשארים, נוגי חוזרת לארץ, אני מחכה חודשיים, נמצא מישהו אחר, שבו גם אין מצב. הנשיא התנה את התקציב בשם שלך. אתה לא יוצא מבוצואנה. מה זה לא יוצא? יש לי אישה וילדים, הוא אומר, עובדי אותי, אני מוציא צו של בית משפט, אתה לא עובר את הגבול. אנחנו תקועים, בחרת אל תנק, 4 ילדים, לקחו לי את האוטו, שאני לא יכול לברוח. ובעלי החווה, שהוא היה לפני זה נגיד הבנק של דרום אפריקה, האישה רואה את נוגי בוכה, בעיניים אדומות, שואלת מה קרה? הם מכרו את החווה לנשיא, והסבירה להם, מה? עכשיו, תביאו את הציוד. טרנספורטר, עוברים לבוצואנה. אמרנו, איך נעבור? אמרו, תשאירו לי את הכל. עד לתחנת רכבת בבוצואנה, הביאה אותנו לרכבת, או יותר מזה, עוד היה לנו מדים של בית ספר. היא אמרה, לא, תבנתי בשביל בית ספר מחזירים לחנות. החזרנו את המדים של בית ספר לחנות, חזרנו לארץ, הסתובבנו, סיפורים. גרנו בעפולה, עבדתי אצל דוד של נוגי במשתלה, ניהלתי אותה, את הלוגיסטיקה, את החקלאות, והגיע משבר המושבים. ואנחנו אחרי פרן לא רציתי להיות מושבניק. לא יודע מה אנחנו רוצים, כן, לא, אולי, בכל משפחה עם 4 ילדים, די באווירנו, ואז האחים שלי באו ואמרו, אתה חייב לבוא לעזור להורים, משק בחובות גדולים, הבנקים לוחצים, פה שם, זה. אמרתי, אני מוכן לבוא בתנאי אחד. שההורים חותמים על חוזה לפני שאנחנו עוברים. אני כבר הייתי פעם אחת, אני כבר קיבלתי את השפן הזה שהמשק לא שלך, חוזה כתוב. בסדר גמור. אמרתי, היום. הולכים לדוד כהן, כותבים חוזה. בסדר גמור. הלכנו לדוד כהן, דוד כהן אמר, מה אתה רוצה? אמרתי, אני לא רוצה כלום. שהם יגידו מה הם רוצים, אתה כותב, אני חותם. בסדר גמור. כתוב, משכורת, פנסיה, תגמולים ומושבים שלהם, משכורת כל חודש, זה, תנאים מכובדים, מה שצריך. עברנו לבית שערים, גרנו בבית של גבע, ינקל גבע, אחר כך עברנו לבית של המסגר, ותוך כדי זה פתאום אבא שלי אומר, אולי צריך גם לתת לאחרים, אמרתי לתת להם אחרים מאיפה? המשק בחוב של 500,000 שקל, אני צריך לפרנס אתכם, אני צריך לבנות בית. הוא אומר, כן, אבל איציק פרלניק, בוורסיה הראשונה שהייתי התייעצנו, איציק אמר, צריך לתת $50,000 לכל אח. אמר, צריך לתת $50,000 לכל אח. אמרתי, בסדר גמור, צריך לתת בסדר, מאיפה? זה. אמרתי, אתה יודע מה אבא? אני מוותר על חלקי בירושה. אין זה. בדיוק, עמליה בירמן רצתה למכור את המשק, היא רצתה $20,000 המשק. ואף אחד לא רצה. התקופה הנוראית של הבנקים, ונכנסנו למשא ומתן, בסוף היה בחור שעבד במרכז מזון נהלל שנורא רצה, אופר גרין, נורא רצה את המשק,
הוא הפריע גם לארז אלפנד, שקנה מווייסר, בדיוק באותו סכום. ובסוף החלטנו נוגי ואני, עד $78,000. יותר מזה לא נוכל להשיג. וקנינו את המשק הזה ב$78,000, במשבר הגדול, 89 נדמה לי זה היה, ב-89. הבית כמובן נזל מהגשמים ומהזה, אבל היה קטן עלינו מבחינת הניסיון שהיה לנו בבנייה וזה, שיפטנו אותו אז מעט פעמיים במו ידינו, אשכרה במו ידינו. זהו, התחלנו, ניהלתי את כל מיני עיסוקים מזה, עד שהגעתי לרשות העתיקות, דרך חיבור של שוקי שור לבן דוד שלו, שהיה גלגל שלם. באתי לפגישה עם אמיר דרורי, שחוץ מזה שהוא היה אלוף פיקוד צפון, לא ידעתי עליו כלום. שוחחנו כמה דקות, הוא אומר לי, תשמע, בית שאן זה אתר הארכיאולוגיה הכי יפה בעולם, עם הממצאים הכי חשובים. ויש שם את הארכיאולוגים הכי טובים בעולם. יש שם בעיה בניהול האתר, ואין שם בן אדם אחד נורמלי. אני אצטרך אותך שתהיה בן אדם נורמלי שם. והוא היה בוס מדהים. עם אמנון ליפקין, זה אמיר דרורי, זה השני ששני הדמויות עיצבו אותי, הייתי נפגש איתו על בסיס שבועי, עם דיווחים מפה לשם, אחרי 4 שנים בבית שאן, הרים עליי איזה טלפון, בוא, עכשיו אליי למשרד. מתי אתה פה? הייתי בבית שאן, עוד לא היה פלאפונים. עשיתי את החשבון, 10-11 במשרד, אני בא, אורן אמיר יושבת על ידו, שרת הרווחה או שרת, אני לא זוכר איזה שרה הייתה, הרווחה או תעסוקה. ברפוני אנחנו הולכים להקים פרויקט לתעסוקת מובטלים. אתה מתחייב, אתה תנהל אותו, 500 מובטלים, אנחנו נקרא לזה פרויקט 500, אתה מנהל פרויקטים, אתה בדרגת סמנכ"ל. נפחתי, קיבלתי משרד ברוקפלר, והתחלתי להריץ את הפרויקט, הגעתי מהר מאוד ל-1,500 עובדים בכל הארץ. זה היה הצלחה כבירה, זאת אומרת, בעצם הוכוונו למעוזי האבטלה הגדולים בארץ, כשלפנינו היו קרן קיימת עם עבודת דחק, שזה היה בושה לעובדים ובושה למדינה. ואני מההתחלה, אחרי שהיה לי הרבה ניסיון בבית שאן עם האנשים, עם קשי היום, לא קורא לזה עלובי החיים, קשי היום, הבנתי שהגישה צריכה להיות אחרת, ואני אמרתי, אני לא, היו אומרים לי, אנחנו נשלח לך, אמרתי, אתם לא שולחים לי, זה לא בקר, לא שולחים, אני עושה רעיונות עבודה. ובלשכות צחקו עליי, מה רעיון עבודה? הם חייבים ללכת לעבודה, אמרתי, נכון, בכל זאת נעשה להם רעיון עבודה, ניתן להם את הכבוד. והיינו עושים רעיונות. ובקריית שמונה, וזה אחת הדוגמאות הטובות שהיו לי, כולם הגיעו לעבודה, ראיינתי אנשים לעבודה, וחפרנו בתל דן, וחפרנו בעיקר בפניאס, עם וסיליוס צפירוס, ואני קצת קופץ, אבל בבית שאן זה היו אנשים שמסכנים, ולא היה להם עבודה, לא היה להם מקצוע, ואני דאגתי שבחגים יקבלו שי. אמרתי, המשמעות של שי לחג, יש אנשים שהיא נורא גדולה. קניתי בהלפ אופנהיימר, בירושלים, מזוודות שי. 1,200 מזוודות שי עם שוקולדים, זה פסח, והיום חם. נסעתי עם אוטו, לפי דעתי הכל נמס, אבל חילקתי בכל הארץ את השי, בקריית שמונה חילקתי אישית. לעובדים את השי לחג, הם יצאו לחג, כל אחד עם מזוודה, שיראו את זה, זה לא מתלוש, שיראו. אחרי החג, עכשיו יש לי צמרמורת שאומרת, בא לאחד העובדים, אומרת, עשית אותי גבר. אמרתי לו, מה? הוא אומר, אתה יודע כמה שנים אני לא הבאתי מתנה מהעבודה הביתה? איזה כבוד עשית אליי כלפי הילדים? אני עכשיו עם צמרמורת, שאני אומר את זה, זה היה ממש מטורף. עכשיו, בכל מקום שבאנו, הייתי מדבר עם האנשים, זה העבודה, והגיעו, בקריית שמונה הגיעו הרבה. ברעת, הודיע לי מנהל המחוז, אני שולח 6 אוטובוסים. אמרתי לו, בסדר. אם יהיה טנדר, הגיעו 10 בחורות. ראיינתי מאות. עכשיו ברעת, זה היה מקובל, חותמים אבטלה והולכים לעבוד בשחור. הבחורות באו,
חפרנו ברמלה. אמרתי, למה אתם באות? אחרים לא באים. אומרים, אם נשאר הבית נעבוד כמו חמורות, פה לא עובדים קשה. באשדוד, בכמה מקומות גיליתי סירחון גדול. גם בעיר קרובה אלינו, בכמה זה, שכשאמרו לי שאין בלשכת העבודה, פתאום קיבלתי אותם מחברת כוח אדם. הייתי בקשר ישיר עם לפלר, במשרד העבודה, ועם אורן אמיר. העפנו כמה ראשי לשכות שסרחו, אבל זה היה פרויקט, עד היום, אני יכול להיכנס לאתרים, והפועלים זוכרים אותי. עד היום, הם נשארו עובדים של רשויות העתיקות, הם זוכרים אותי מאז, אני הכנסתי את התעסוקה הזאת, הגענו ל-1,500 עובדים ביום. לא היה פלאפונים, עם ביפרים. עכשיו, זה הסעות, מעיירות מסוימות, לאתרים מסוימים, לארכיאולוגים, זה היה די מורכב, זה היה נורא מעניין. אני הייתי מתייצב בדרך כלל כל בוקר באתר אחר, גם בעין חצבה, כשחפרו התייצבתי ב-5:30 בבוקר, להפתעת המקומים מזה, וגיליתי שגם שם היה פקיד מאוד בכיר ברשות העתיקות שחתם לאנשים בלי שהגיעו בכלל תמורת טובות הנאה. זה בעצם הייתה הסיבה שעזבתי את רשות העתיקות. אמרתי, אני לא חותם על דוחות שכר כאלה. וזהו, אבל זה היה פרויקט נורא מעניין וחשוב. אחר כך עבדתי בקליטת גרעינים. עבדתי אצל היבואן הכי גדול של תבואות בארץ. במשך 3 שנים קלטתי אוניות בנמל, פרקנו אותם והעברנו או לחקלאים או לממגורות. פרויקט מעניין. לאט לאט בניתי את המשק. אני ברור שאני צריך תעסוקה לשבת ולבין העבודות. ברגע שאתה שכיר, אתה יודע שלא תמיד יהיה לך עבודה ואתה צריך לקום בבוקר. אז שתלנו 30 דונם פרדסים, ואחרי זה גדל, הגענו ל-2,000, עכשיו אנחנו על 75, אבל זה תהפוכות החקלאות. זכיתי ב4 ילדים טובים, 15 נכדים, 2 כבר בקבע, ונכדיי 3 בצבא, 2 כבר בקבע. זה הכל. הכל טוב. היום, נהדר, חוץ מהמדינה, חוץ ממה שקורה לנו במדינה, שזה... זה חוצפה להגיד ידעתי, אבל כל פעם שעשינו מילואים ברצועה, הייתי אומר, אבל מה יקרה אם הם יקומו וירוצו על הגדר? הרי הם לא צריכים לעשות כלום, הם רק צריכים לרוץ לגדר. ימותו 100, ימותו 1,000, ימותו 500, אבל המיליון האחרים ימשיכו. מה יהיה אז? דואגים. אנחנו קיבלנו את 7 באוקטובר בחופש ביוון. ב6 לאוקטובר טסנו, מכיוון שאנחנו אתאיסטים, אז אמרנו, בחג אין לנו בעיה, נסענו לצפון יוון, שכרנו אותו ב6 לאוקטובר, נסענו צפונה. 7 לאוקטובר בבוקר אני אקבל טלפון מיונש, הוא אומר לי, אתה ראית? אמרתי, מה ראיתי? אני ראיתי את התמונות של הטויוטות באופקים, והייתי בטוח שזה בדואים משתוללים. בכלל לא הבנתי מה... הייתי משוכנע שזה בדואים עושים פנטזיות, כמו שעשו בכפר תבור ביום כיפור, עם הטרקטורון. בכלל לא עלה על דעתי כמה זה רחוק. כמובן שאחרי כמה דקות הבנו מה קורה, ועשינו אחורה פני, 3 ימים בשדה תעופה על הרצפה, חזרנו. אבל זה גמר אותי. אין לי את הזכות הזאת, אבל נפשית אני לא שומע מוזיקה מאז 2 לא, אני אהבתי מוזיקה קלאסית מאוד, או לשיר, או... מתי שעבדתי, הרדיו עבד על מוזיקה, אני לא יכול לשמוע מוזיקה, אני לא יכול לשיר. חוץ לארץ, בשבילנו, שנה לפני המלחמה אמרתי לי, נוגי, מכיוון שאנחנו מזדקנים, ועוד מעט נהיה אוי ובוטלים, כל פעם שנוסעים לרמת אישה למרפאה, קונים כרטיס טיסה לאנשהו. אנחנו חייבים לנצל את השנים האחרונות שאנחנו ניידים, במשך 1.5 שנה לא הייתי יכול לחשוב על חוץ לארץ, נכנסתי לדיכאון, ישבתי איזה שבת במשרד, פתאום ראיתי טיול של ירון אנוש לסלוניקי. ואני הייתי עם ירון אנוש פה פעמיים ביוון, וזה מעשיר וזה מרגש וזה. נכנסתי הביתה, אמרתי, נוגי, אנחנו נוסעים. אנחנו חייבים לצאת מזה, כי אחרת אני אצא מדעתי. פשוט אצא מדעתי, זה לא פייר, זה לא הגון, אבל כדי שנשרוד, ובאמת זה איפשהו איפס אותנו קצת. מאז עשינו עוד פעם אחת אוסטרליה, כאהבתנו הגדולה, פעם 5th
שחזרנו לפני שבועיים עוד חודשיים באוסטרליה, אבל אנחנו נאנסנו, כולנו נאנסנו. החבר'ה מהעוטף, גם אלה שנשארו בחיים נרצחו, אבל העם שלנו נאנס, הוא נאנס גם בחוץ וגם מבפנים. ועלבון של אונס, מי שלא עבר אונס, קשה להבין אותו. אז אנקדוטה, אני חשבתי שנאנסתי פעם. ולמה חשבתי שנאנסתי? היה לי בעיות בפרוסטטה. ובדיקות בפרוסטטה הולכים לווטרינר, לרופא בקופת חולים, שבדרך כלל נראה כמו וטרינר, והוא דוחף לך אצבע מאחורה ומרגיש. עכשיו, פעם ראשונה שהלכתי לבדיקה, לא ידעתי מה עושים, הלכתי לבדיקות, צילום כזה, צילום כזה, צילום כזה, אני מגיע לנצרת, לבדיקות, הוא אומר להוריד מכנסיים, להסתובב, ופתאום נכנס, והייתי בטוח שהוא אנס אותי. הייתי משוכנע, עכשיו זה היה בחור, הוא היה רופא טוב כנראה, נמוך, רוסי, ידיים, לא כל אצבע כמו היד הזאת פה, ואת האצבע הזאת היה צריך לדחוף לי לתחת, ולהרגיש את גודל הפרוסטטה. הוא גמר, אני התלבשתי, יצאתי למסדרון, התיישבתי במשך חצי שעה, אמרתי, אני עכשיו מבין מה זה לאנס. וכבר הבנתי שהוא לא אנס אותי, וכבר הבנתי, אבל התחושה הזאת, בעצם חדרו לזה, וזה מה שהרגשתי שהעם שלנו עבר עד היום. משני הכיוונים, בושה. זה הדבר היחידי שאפשר להגיד. עכשיו יש לי שאלה. כן. אנחנו בסוף הרעיון, כן, תמיד עוסקים בקצת פילוסופיה, קצת הערכות, קצת תחושות. מכיוון שאנחנו הוגדרנו כדור כיפור 73, השאלה הראשונה היא, האם המלחמה, 73, עם ההפתעה, עם האונס של אז, איך הוא השפיע על חייך? בינתיים, כבר מעל שנתיים, כבר היה לנו עוד, אתה מגדיר אונס. אתה יכול להשוות בין שניהם? כן, אני השוויתי, כל הזמן השוויתי. אמרתי, ביום כיפור, הפשלה הייתה קשה בשניהם, אבל ביום כיפור הצבא פישל. זאת אומרת, מי שספג את העבדות, מי שנלחם, כל העבדות, גם קרובים אליי וחברים וזה, זה היו חיילים. פה אזרחים שילמו. האונס הרבה יותר חמור. זאת אומרת, פה הצבא לא עמד לשמור, ביום כיפור הצלחנו לשמור על האזרחים, כי זה היה תפקידנו, בתור צבא, בתור העם. צבא העם היה צריך לשמור על העם, על האזרחים, ושמרנו. פה המצב היה הרבה יותר גרוע. באונס הזה, קודם כל האזרחים היו מופקרים במשך שעות, אם לא ימים, עד שהצבא בכלל הגיב, ואני לא מנסה לנתח ולא מנסה לפרשן, ואנשים הורחקו מבתיהם לשנים, אזרחים מבתיהם, כשביום כיפור פינו מגבעת יואב לכמה ימים, אז אמרנו, מה זה מפנים יישובים? ופה יש כאלה שעוד לא חזרו, אנחנו שנתיים ומשהו אחרי האירוע, עוד לא חזרו לבתיהם, ובתיהם זה חורבות. מטולה, זה מזעזע לראות מה שקורה שם. גם בבתיה הם עוד לא חזרו. כן, ההבדל הוא עצום. מטולה, אתה בכלל לא... קודם כל, אתה ברור לך שלא כולם יחזרו, והם צודקים מבחינתם. מה, שאנחנו נשכב על הגדר? בעצם מה אנחנו אומרים להם היום? תשכבו על הגדר. תשכבו על הגדר, אתם יודעים מה יקרה, אבל תשכבו על הגדר עכשיו. קודם הם שכבו על הגדר ולא חשבו שזה יקרה, הם האמינו. עכשיו הם כבר לא מאמינים. השביעי לאוקטובר היה הרבה יותר גרוע. הרבה יותר גרוע, והמדהים הוא שמי שעשה לנו את זה, זה ארגון טרור, זה לא 5 מדינות שהתקיפו אותנו. אני לא פרשן, אם אני הייתי פרשן, היו פה משפטים הרבה יותר רציניים. הרבה יותר רציניים, יש לך משהו אופטימי לסיום? אני עדיין מקווה. חוץ מהעניין האישי שאתה אומר, הכל דבש? בעניין האישי, ממש הכל דבש. נכדים נהדרים, ילדים נהדרים. לא יכולנו לחלום על יותר מצב כלכלי טוב. באמת, אני מאחל לכולם להיות במצבנו. מבחינה מדינית, אני ירא. אני בפירוש ירא, ואנחנו ממש אוטוטו לקראת הכרעה. ואמר לי את זה לא מזמן אחד מבניי, אם הוא ממשיך להיות ראש ממשלה והעסק הזה ממשיך,
זה ממש חורבן בית שלישי. זה כבר לא משחק של זה או זה, זה הולך להיות, איבדנו הכל, אין דמוקרטיה, אין חוק, אין, הטרור משתולל, האלימות משתוללת. אני לא סתם נוסע לאוסטרליה כל כמה שנים. אוסטרליה, כשאתה נוסע בשדה, אתה רואה אוטו ממול בזה, אתה עושה שלום. אנשים מחייכים אחד לשני. אנשים עוזרים אחד לשני, לא מצפצפים אחד לשני. יש חוק, וכשהשוטר עוצר אותך, אתה יושב באוטו ומחכה לשמוע את הגזר דין, והקנסות הם אדירים. ואנשים שומרים על החוק, לא עוברים על המהירות. אתה מעורים כתוב, אם כתוב 90, אתה לא נוסע 96, אתה נוסע 90. זה מה שכתוב על שלטי חוצות, וזה ככה. כי 96 זה כמה מאות דולר קנס, וכולם נוסעים 90, או 110, כמה שמותר. איפה שיש מדינת חוק, ואוסטרליה, בישראל, יש מקבילות, זה מדינת מהגרים. יש שם כל הצבעים, אבל כולם שומרים על החוק. אז אי אפשר להגיד, זה הערבים, זה האתיופים, זה הרוסים, זה הגרוזינים, זה קשקוש בלבוש. יש להם את ההודים, ואת הסינים, ואת היפנים, ואת האסייתים, ואת הערבים, ואת היהודים. יש להם מהכל, וכולם שומרים על החוק. אין שם חוכמות בכלל. שם כשאתה מפר את החוק, אתה משלם את זה הרבה, וגם פה היה צריך להיות ככה. שם השלטון הבריטי התחיל עם חוק מסודר, והמשיך עם אכיפה מסודרת. ואתה נוסע, אתה לא רואה משטרה על הכביש. גם פה אתה לא רואה. אבל שם יש משטרה, והיא פשוט נוסעת במכונית סמויה. זה יכול להיות במסעים, בכל מיני מכוניות סמויות הכי רגילות בעולם. והם עוצרים על ימין ועל שמאל עם הרבה מצלמות, ובגלל זה כולם שומרים על החוק. נסענו הפעם רק 10,000 קילומטר ב6 שבועות. לא ראינו אף תאונת דרכים. פעם שעברה עשינו 30,000 קילומטר. 30,000 קילומטר עשינו בחודשיים, ראינו תאונת דרכים אחת. כי זה בטח היה איזה שיקור, יש שם בעיית שיקור. או ישראלי. לא ראינו ישראלי, לא פעם שעברה, איפה שאנחנו מסתובבים, ישראלים לא מסתובבים. אבל חוק זה הדבר הראשון שצריך להיות, בכל מקום. פה במושב, בזה, ואני כל הזמן, אפרופו המושב שלנו, אני למדתי בארכיאולוגיה שעבדתי, שבערים הרומיות, הרחובות היו מאוד רחבים. עכשיו, כשבאו ממלוכים, וזה לאט לאט, בנו דוכנים על הרחוב הראשי, וזה עד שנהיה סמטאות, כמו בירושלים. גם בבית שאן, ברעידת אדמה, רואים את הריצוף של הרחוב הגדול שהרומים בנו, אבל אחר כך הכל הצטמצם, כי בנו עוד קצת ועוד קצת, וגם פה בנו, זה פתאום שמו מדרכות, המדרכות כבר רחב, הפחי השפעה, ועוד מעט ניצב בסמטאות, כשאין חוק, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, כולל השלטון. טוב, משפט לסיום. חשוב מאוד לתעד את יום כיפור. התחלנו לדבר על זה לפני אוקטובר הנוראי, ואז זה נראה לי נורא חשוב, ואחר כך אמרתי, הכל מתגמד. בעצם אני שמח שכן חזרתם לזה, בשביל ההיסטוריה צריך לתעד, ואני מקווה שנוסיף מנדבך. אני רק אציין עוד תזכורת, כשבאנו להשתחרר מהצבא, בסוף השלט שלנו, שזה היה אחרי המלחמה, באתי לבקו"ם, להחזיר ציוד, ולא היה לי ציוד, הוא הלך לאיבוד במלחמה. שאלו אותי, בסדר, איזה יחידה הייתה? איזה דוח יש לך? אמרתי, איזה דוח? מה דוח? לא היה דוחות, מי שפט אותי? אמרו, אבל אין יחידה כזאת. זאת אומרת, כבר אז התכחשו לכל מיני יחידות, כי זה היה יותר נוח. וה-9,100 הזאת, היא לא מוזכרת בהיסטוריה בכלל, זה החטיבה. 2 גדודים חיילים, גדוד קצינים, כל הגדוד היו קצינים. וזה היה ביזיון גדול. טוב, תודה רבה, עפרוני מנחם. תודה רבה. שיהיו בשורות טובות. כן.